ערב טוב לכולם. תמיד זה עונג גדול מאוד לבוא אליכם פה לבית הכנסת היפה הזה ביבנה הירוקה. יש לי זיכרונות מאוד נעימים מפה, היה לנו הרבה שבתונים יפים פה, ועוד יהיו בעזרת השם. אנחנו מתקרבים בצעדים מהירים מאוד ליום הדין. כל יום שעובר המתח גובר ומתבוננים מסביבנו מה קורה בעולם ויודעים בוודאות, שבורא עולם מאוד מאוד לא מרוצה ממה שקורה בעולם, וזה בלשון המתה, אנחנו רואים משבר עולמי עכשיו כלכלי רציני מאוד שעומד להתחיל פה בארץ בממדים שלא היו כדוגמתם, מבחינת יוקר המחיה, מבחינת הפשע המשתולל פה. רק היום שמעתי שזה אחד רצח את אבא שלו וקרת לו את הראש. מעולם לא חלמנו שבעם ישראל יקרה כזה דבר. אני לא יודע אם זה יהודים או גויים, אבל אם זה יהודים, רק על זה צריכים לעשות שביתה פה של חודש, של אבל ובחיות, לאיזה שפל עם ישראל יידרדר. לאיזה שפל נוראי, מי יכול לחלום כזה דבר? קודם כל שבן ירצח את אביו, אבל שעוד יקרות לו ככה את הראש וכזו אכזריות, אנשים איבדו צלם אנוש, ורצה גם את אמא שלו להרוג. המשטרה עיממה אותו עם חשמל. אם לא, גם כנראה זה מה שגם היה קורה לה. אמנם, אני אומר לכם מניסיון, שלפחות 20% מהציבור שאני נתקל בו, וזה באלפים רבים, הם חולי נפש. לפחות 20%, לא, לא, לא בדיחה. לפחות 20% מהאנשים הם חולי נפש, ואינם אחראים למעשיהם. חלק יותר, חלק פחות. יש כאלה שזה בא אצלם בגלים. פתאום יש להם איזה כמה ימים שהם מאוד מסוכנים, ואז הם חוזרים לשגרה, ואז עוד פעם ועוד פעם. אבל יש כאלה שכל הזמן, כל רגע מסביבם זה סכנת נפשות. תכן שמדובר פה בחולי נפש. כי הרי לא מסתבר שאדם יעשה כזר להורים שלו, כן? מה כבר עשו לו? אפילו עשו לו את הדבר הכי נורא. אז עוזב את הבית. אז מפסיק לדבר איתם. אבל להגיע לכאלה ממדים זה משהו בתוך המוח כנראה שהשתבש. זה ניחוש שלי, אני לא יודע פרטים על המקרה. אבל המצב הולך להיות קשה מאוד, החג הזה, יש הרבה משפחות שלא יהיה להם אפילו דג על השולחן, שלא לדבר על בשר. שמעתי היום דווקא דיווח של איזה סוחר דגים שאמר שהמחירות ירדו ב-80%. לאנשים אין כסף לקנות דגים. המצב פה המדינה קטסטרופה. אמנם יש את העשירים האלה שזה לא משחק להם, עליית מחירים וכו'. אז ישלמו עוד $1,000 בחודש, זה לא נורא להם. אבל אנשי המעמד הבינוני וקל וחומר אנשי המעמד הנמוך מרגישים את זה, את עול היוקר, וזה דרך אגב, זה אחד מהסימנים לביאת משיח. זה חייב להיות ככה. כתוב שהיוקר יאמיר. זה, אבל יאמיר. תמיד היוקר יאמיר במדינה. אני לא זוכר שבוע פה שלא עלו המחירים. מאז שנולדתי פה. כל הזמן עלו המחירים. בכל העולם עולים המחירים. זה ככה זה, אין מה לעשות, זה אינפלציה. אבל בכזו חדות, בתקופה כל כך קצרה, זה באמת לא זכור. גם בשכר דירה, גם בעלות האוכל, בחשבונות, חשבון חשמל לבית פרטי, 5,000 שקל. בית פרטי באזור ירושלים, 4,800 ומשהו שקל חשבון חשמל. איפה היה כאלה דברים? מה כבר נתנו להם חברת חשמל? זהב? אלא מה רואים? שהקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, היוקר יאמיר. זהו זה. זה שכבר שאר הסימנים התקיימו, רואים שהתקיימו. כתוב, יראה חטא ימאסו. ישנאו חרדים. כל מי שפוחד לעשות עבירות, כל התלמידי ישיבות, הם הכי שנואים בעם. אמנם זה מוזר, איך זה ייתכן, שאלה שבזכותם אנחנו נושמים, הם הכי מושמצים בציבור. זו המציאות, זה גם חלק מהנבואה. יראה חטא, אלה שפוחדים לעשות חטאים, ימאסו. הציבור ימאס בהם.
ומה עם הרבנים? עוד יותר. אז זה גם כתוב, זה נכתב לפני 2000 שנה, שהיו נשקים לרבנים את הרגליים. ברחוב היו שוכבים על הרצפה, תדרוך לי על הראש, שאני רק יתאבק באבק רגליך. אתם יודעים איזה כבוד היו נותנים לרבנים לפני 2000 שנה? עזוב 2000 שנה, אפילו לפני 70-80 שנה. עד היום אתה רואה בקהילה החלבית אנשים שכבר נהיו חילונים. הסבא היה צדיק, האבא מודרני, והבנים כבר נולדו בניו יורק, כבר חילונים. אבל שבא חכם, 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 תפדל, שרתים אותו כמו מלך. חילונים, שלא גדלו בישיבות. אז תאר לך מה היה הסבות שלהם והזה, כי זה נשאר אצלם במסורת, כבוד חכמים. אז תאר לך מה היה לפני 2000 שנה, ומה כתוב בנבואה? כתוב חוכמת סופרים תשרח, התורה, הגמרא, ההלכה בעיני העם תהיה לסירחון. סירחון זה דבר שמבריח. אוף, לא יכול להיות פה. תן לי ללכת, אני אלרגי. לא להפריע, בבקשה. אני אלרגי. אז זה המציאות. המציאות, רואים שהסימנים האלה מתקיימים. חוצפה תשגה. חוצפה כזאת כמו שיש היום פה, זה לא נתפס. ופני הדור, פני הכלב. דווקא בחרו כלב, כי כלב זה החיה היחידה שרוצה לרצוח אותך, גם אם אין לך איתה שום עניין. סתם, אתה הולך ברחוב, וזה לא מרעב. נגיד, אם דוב רוצה לאכול אותך, כנראה שהוא לא אכל כמה ימים. אריה, נמר, כן? אבל ברגע שאתה הולך ליד איזה בית, ויש להם כלב בגינה, קופץ על הגדר, שואג, רוצה לחתוך אותך לחתיכות, מה עשית? רק הלכת. אז זה מה שיקרה בעקבתא דמשיחא, הגמרא אומרת. לפני ביאת משיח, ככה אנשים יהיו. אחד לא בא לו בטוב, רוצה כבר לשחוט אותו, מתפרץ עליו, מגדף אותו, מעליב אותו. אין בכלל שום ערך להלכה, המלבין פני חברו ברבים כאילו שופך דמים, או המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. את מי זה מעניין? כל אחד פה, איך אומרים, נהיה בדי. ולכן אנחנו רואים שכל הסימנים שהגמרא נתנה, עכשיו תראו, לא צריך, לא. חלק העיקרי אנשים מפספסים. יש הרבה אנשים לומדים את הגמרא הזאת, גמרא בסוטה, על מה יקרה לפני ביאת משיח. אבל לא הרבה שמים לב שבדור שזה נכתב, הסיכוי שהדברים האלה יקרו היה 1 ל-100 מיליארד. לא דבר שעכשיו אתה אומר לבן שלך, תיזהר שם, יכול להיות שיש שם בלגן. זה 1 ל-2, 50% סיכוי, 20% סיכוי, 10% סיכוי, 1% סיכוי שיש שם איזה מחבל, אתה פוחד שהילד שלך ילך לשם. נכון, אם עכשיו אדם רוצה לעבור בשוק הערבי בירושלים, יש 5% סיכוי שירצחו אותו שם. 20 פעם הוא ילך, ודאי ירצחו אותו. זה יודעים, זה סטטיסטיקות. יש נגיד שכונות מסוימות ששם מסוכן ללכת. אבל יש דברים שהסיכוי, כמו שתגיד, מחר השמש לא תזרח. יש מישהו שמודאג מזה? לא. אם היית עכשיו צריך להמר ב1,000,000 דולר, אם השמש תזרח מחר או לא. אם היא תזרח, הכפלת את הכסף. אם היא לא תזרח, הפסדת 1,000,000 דולר. אתם מכירים אחד שלא היה רץ לקנות את המניה הזאת? כולם היו רצים, נכון? כי אף אחד לא אומר, מעלה בדעתו שמחר השמש לא תזרח. אבל בדיוק באותה מידה, לפני 2000 שנה, לכתוב שהרבנים יסריחו בעיני הציבור, החוכמה שלהם, זה היה 1 ל-100 מיליארד. ושיסנאו אנשים שפוחדים לעשות עבירות בכזו רמה חולנית, זה היה 1 ל-100 מיליארד. ושאנשים התנהגו יותר גרוע מכלבים, זה היה 1 ל-100 מיליארד. ושיקרה כזה דבר, כל שאר הסימנים שהגמרא נתנה, אף אחד לא יכול היה לחלום על כזה דבר. רואים מכאן שיש כאן נבואה אלוקית, וזה מאוד מעודד. עם כל הצער על המצב שאנחנו נמצאים בו, לפחות אנחנו יודעים שהסוף, כמו בסרטים הטורקיים, כולם בוכים, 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 עד שבפרק האחרון כולם מחייכים. בסוף הוא הסכים להתחתן איתה. אז כל האימהות, עד עכשיו בכו מצער, עכשיו בוכים מאושר. למרות שזה הכל דמיונות. אז זה מה שכתוב בתורה, בתהילים, אז אימה לסחוק פינו,
ולשוננו רינה. מה זה אז? אחרי כל הסבל והאיסורים וגוג ומגוג וכל הסימנים שהגמרא נתנה וכל כך הרבה יהודים ימותו, בסופו של דבר אלה שישארו יישארו עם חיוך על הפנים. אז עם מה לסך הוקפינו ולשוננו רינה. מה זה רינה? אתה שר ורוקד מרוב שמחה. לא רק שר, מרוב שאתה שמח אתה רוקד. זה נקרא רינה. יש גילה, דיצה, חדווה, יש הרבה מילים לשמחה. כל מילה יש לה משהו ייחודי שבמילים האחרות אין. רינה פירושו לרנן. לרנן תוך כדי שאתה מפזז ככה ורוקד. אז עם הלסך הוקפינו, נצחק ונחייך ונהיה מאושרים ונשיר לקדוש ברוך הוא בכזו שמחה שכבר לא נוכל להיות אדישים. נהיה חייב לרקוד משמחה. זה יהיה בסוף. אבל עד שנגיע ליום הזה, הרבה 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 חצץ נוכל. הרבה. כי מי שקרא את הנבואות יודע מה מחכה לנו בקרוב. לצערי הרב, אבל ודאי שזה לא היה ככה. דרך אגב, זה יכול היה להיות אחרת. כל הנבואות האלו, הרעות, לא היו חייבות להתגשם. נבואה רעה אינה חייבת להתגשם. נבואה טובה, מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לטובה, חייב להתגשם. אבל מה שהקדוש ברוך הוא אמר שיקרה חס וחלילה איזה אסון או גלות או מלחמה או כל מה שכתוב בנבואות, זה לא חייב להתגשם. אם היינו מצליחים עוד 2-3 מיליון ישראלים פה או יהודים בעולם להחזיר אותם בתשובה שיהפכו לשומרי מצוות ולומדי תורה, כל הגזרות האלה היו מתבטלות. זה היה בא ברחמים הגאולה. אבל כיוון שנכשלנו במשימה ולא הצלחנו לקרב את העם כמו שהיינו צריכים לעשות, ואפילו היום שיש לנו אמצעי תקשורת שהיינו אמורים להגיע למיליונים בדקות של חילונים ולשכנע אותם להתחיל לחזור בתשובה, משום מה זה לא קורה. והמצב הוא מדשדש, קצת מחזירים פה ושם, וזהו. זה לא רואים שינוי מהותי בעם, אתם רואים בעצמכם. להפך, נגיד אתה מחזיר 1,000 בתשובה בחודש, באותו חודש יש 1,000 חרדים שמתחילים לזייף ולרדת. אלה שפעם היו קצת דתיים, גם זה מפסיקים. גם יש כאלה, זאת אומרת, אנחנו נשארים פחות או יותר על אותו מצב. לצערי הרב, זה מה שכתוב, שארית ישראל, אלה שישארו בעם ישראל אחרי גוג ומגוג, לא יעשו עוולה ולא ידברו כזב ולא יהיה תרמית בפיהם. יש שם איזה פסוק שאומר, אלה שהקדוש ברוך הוא ישאיר מעם ישראל, הם כבר יהיו צדיקים גמורים. לא רמאים, לא שקרנים, לא גנבים, לא נואפים, לא חמדנים, לא מחללי שבת, לא משכבי זכר, לא כל הדברים האלה שמצוי בכל מקום. זאת אומרת, כתוב, מי יעלה בהר השם? מי יעלה בהר השם? מי יזכה לעלות לראות את הגאולה? נקי חפיים ובר לבב. אחד שהידיים שלו נקיות מגזל ומדם, לא רוצח ולא גנב, ואחד שהלב שלו נקי, לא נקמן, לא לשון הרע, לא שנאה, לא... בן אדם טוב, בקיצור, טוב לב. מי שיהיה טוב לב וידיים נקיות ובעל חסד וגם אוהב תורה ומכבד תורה ומכבד את החכמים, אז יש לו מה להיות אופטימי. אבל מי שיודע על עצמו שהוא גנב גדול ורמאי גדול וכל הביזנס שלו מבוסס על רמאות, אין מסכן יותר ממנו. א', שום דבר מהכסף שהוא גונב לא יישאר לו, או שילך מגנבות של גנבים אחרים, או הממשלה תיקח, או בית המשפט תיקח, או חס וחלילה ילך לו לתרופות. אבל ודאי לא יהיה לו בזה שום ברכה, כי אי אפשר למרוד בקדוש ברוך הוא ולצפות שיהיה לזה הצלחה. זה רק עניין של זמן עד שמגיעה סתירה. אז הגנב, החזוני שאמר, אין טיפשים יותר מהגנבים. הם גונבים משל עצמם. מה הפירוש? עוד מעט ראש השנה. ראש השנה, הקדוש ברוך הוא כותב, כמה כל בן אדם ובן אדם ירוויח. וכמה יישאר לו נקי. זה שתרוויח 1,000,000 שקל השנה, לא אומר שזה באמת יהיה מיליון. פה הלך מנוע, שם איזה ניתוח, שם זה, בסופו של דבר כמה באמת נכנס לך ליד? 500,000. ומזה אתה חי, אבל 1,000,000 זה השכר ברוטו, מה שהשם כתב לך. אז עכשיו, מה שנכתב לך, אתה חייב להרוויח. לא תוכל להרוויח סנט יותר או סנט פחות.
עכשיו, אם הלכת וגנבת, דוגמה, באותה שנה אתה צריך להרוויח 1,000,000 שקל, ושדדת איזה חנות, וגנבת משם נגיד עוד 500,000. החצי מיליון האלה יורדים לך מהמיליון שהיית צריך להרוויח. עדיין נשאר לך רק 1,000,000. אם לא היית שודד, היית עדיין עושה 1,000,000. עכשיו ששדדת, כיזזו לך. ומה נגיד אם הקדוש ברוך הוא כתב לך השנה 200,000 שקל, והלכת גנבת 1,000,000? מה עכשיו? אי אפשר מ-200,000 שקל להוריד 1,000,000. גנבת 1,000,000, עשית שוד גדול. מה עושים? את ה-200,000 שהיית צריך להרוויח מקזזים מה-1,000,000, ואת ה-800,000 האלה, או שישדדו אותך, או מחלות, או רפואות, או תשים כסף על איזה דירה, והקבלן יפשוט את הרגל, כמו שקרה פה לאלפים פה בארץ, שילמו על דירות, אומרים להם בעוד 3-4 שנים הדירה תהיה מוכנה, והם מקבלים קינים בסוף. במקרה הטוב, סוחטים אותם לתת עוד 30-40% ממה שהוסכם, כי אם אקדח לראש אין לך ברירה, אתה כבר מושקע הרבה כסף. ובמקרה הרע, גם זה אין דירה. הקבלן ברח לחול ונגמר הכסף. נגמר הסיפור. אז מה שלא יהיה, כל הגנבים לא יישאר להם פרוטה מהגניבה שלהם. ועל הגניבות יקבלו עונשים קשים מאוד. ואחרי כל זה, לא יזכו לגאולה. כי מי יעלה בהר השם? נקי חפה, זה פסוק מפורש. אז אכלו אותה מכל הכיוונים. העיקר בינתיים נסעו ב-BMW. טיפשות. זה מה שהחזון איש אומר. אין טיפשים יותר מהגנבים. אז הנה לכם דוגמה כמה אנשים הורסים לעצמם. אז כתוב שארית ישראל זה כבר יהיו אנשים ללא עוול, ללא גנבות, ללא שוחד, ללא כל הדברים האלה. אז הנה לכם דוגמה. עכשיו כמה יגאלו, גם זה כתוב. אם היום הייתם צריכים להגיד מספר, לנחש, כמה יגאלו מעם ישראל? לאור מה שאתם רואים בארץ, כמה אנשים בארץ הם אוהבי השם? אני לא אומר צדיקים, כי אפילו הדתיים והחרדים הם לא ממש צדיקים, מלבד אחוז מסוים שהם באמת ממש צדיקים. אלה הבני תורה, שעמלים יום ולילה, מוסרים נפש, בעוני, ויש להם אמונה חזקה, והם לא מדברים מילה לא במקום, והם חיים כל רגע ורגע בחשבון. יש כמה אלפים כאלה בארץ, שהם הצדיקים הגדולים ביותר. אבל שאר הדתיים והחרדים, לא חסר לנו, כולנו יש לנו קופה של שרצים. אני לא מדבר עכשיו על צדיקים גמורים. צדיקים גמורים יש אולי כמה אלפים. אבל אני מדבר על אנשים שאוהבים את השם. למשל, כל אחד שנמצא פה היום, בטוח שהוא לא נקי לגמרי מן הגזל, בטוח שהוא לא 100% שומר שבת, בטוח שהוא לא 100% שומר על העיניים ברחובות בקיץ, בטוח שהוא לא מקפיד באינטרנט רק להיכנס למקומות כשרים, בטוח שהוא לא 100% מקפיד בכשרות, בטוח, הכל בטוח. זה כולנו יודעים, אבל בסופו של דבר אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא, רוצים שתהיה פה מדינה עם תורה, רוצים שהילדים יהיו שומרי שבת, רוצים שלא יהיה כאן מצעדי תועבה וכל מיני זנות שיש פה. זאת אומרת, אם היו נותנים לנו עכשיו שאלון, מה אתה רוצה שיהיה כאן? יהיה יותר תורה? כן. שיהיה כאן קדושה בארץ? כן. שיפסיקו מצעדי התועבה? כן. שיפסיקו כל האנשי הערב רב פה לרמוס את התורה ואת הדת? כן. בסופו של דבר אנחנו כן רוצים שיהיה דברים טובים פה. אז יכול להיות שניגאל בסוף. אז השאלה היא ככה, אם היית היום צריך לראות כמה אנשים אוהבים את הקדוש ברוך הוא במדינה, כמה? מה אתם אומרים? מה הניחוש שלכם? 50-50. הוא אומר 50-50, מה אתם אומרים? 20%. יפה מאוד, זה המספר. 20% הם הולכים עם כיפה על הראש, ציצית, שומרים שבת, רוצים תורה פה, רוצים מדינה יהודית. מתוך ה-80%, 50% לא רק שלא אוהבים את השם, שונאים אותו שנאת מוות ושונאים את התורה ושונאים את החרדים. אתם רואים בהפגנות, זה מתחלק חצי-חצי. חצי מהמדינה פה שונאת יהדות, רוצה לבטל את כל היהדות. אם היה תלוי בהם, היו סוגרים את כל הבתי כנסת, את כל הישיבות, את כל המקוואות, ומעיפים מכאן את כל החרדים מהמדינה. זה ברור ופשוט, 50%. מה עם ה-30% האחרים? מכבדים יהדות, לא שונאים, אין להם בעיה שיהיה דת, אפילו בחורי ישיבה, אין בעיה, ניתן להם גם תקציב, נותנים לזה, ניתן גם להם.
ה-30% האלה זה מה שנקרא מסורתיים. הם לא ממש נגד הדת. אבל גם להם יש טענות. למה אתם לא הולכים לצבא? למה יש כל כך הרבה ישיבות? למה, למה, למה? הם לא 100% מתים על הדת. אבל הם, בוא נגיד שאם היו שואלים אותם לבטל את היהדות במדינה, הם לא היו מצביעים שכן. אבל כמה באמת רוצים מדינה יהודית ורוצים שבת ורוצים חגים ורוצים יום כיפור ופסח ללא חמץ בבתי חולים ורוצים תורה בעם ישראל, כמה כאלה יש? 20%. ורק ה-20% האלה יגאלו. איפה זה כתוב? אין גאלתי אתכם אחרית כראשית להיות לכם לאלוקים, אני השם אלוקיכם. מה זה אחרית כראשית? הגאולה הראשונה הייתה יציאת מצרים. כמה נגאלו? 50 יצאו בני ישראל ממצרים. 1 מ-5. זאת אומרת, כמה מתו? 3 מיליון יצאו. כמה מתו במכת חושך? 12 מיליון מעם ישראל מתו בכמה ימים. ולא רק מתו, אנחנו קבר אותם שהמצרים יצאו מהכיפאון של מכת חושך, הם אפילו לא ידעו ש-12 מיליון נקברו שם. הם רק ידעו שעם ישראל ברח, יצא, אחרי שהוא יצא. אבל הם לא ידעו למה שבחו הכביא את זה מהם, כדי שהם לא יתעודדו שגם יהודים מתים. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. אם בן אדם עכשיו יודע שיש מלחמה בעיר שלו, והורגים, את היהודים, אבל גם הורגים גויים, איך זה אמור לנחם אותך שגם הורגים גויים? הרי אנחנו מתים. מה זה מועיל עכשיו שגם הורגים גויים? דוגמה, אם יש עכשיו מגפה, והמגפה הורגת הרבה יהודים, אבל גם מלא גויים מתים. זה אמור לנחם אותי? בן אדם איבד את אשתו, את הילדים, את האחים. איך זה מנחם אותו שגם אחרים מתים? תתפלו, אבל זה כן מנחם. זה כן מנחם. למה? אמנם זה מאוד טיפשי לומר, צרת רבים חצי נחמה, נכון? יש משפט כזה, צרת רבים חצי נחמה. אם כולם סובלים, אז לא כל כך נורא. אז אני אחד מהרבה. אם רק אני סובל וכולם חוגגים, הסבל הוא הרבה יותר קשה. פעם המורה שלי בבית ספר אמר, צרת רבים חצי נחמה, וכולם ככה, ואמר, לא, צרת רבים נחמה טיפשים. ואני תמיד הסכמתי איתו עם המורה. באמת צרת רבים זה באמת נחמת טיפשים, כי איך זה עוזר לך? אתה בסופו של דבר גם מת. מה זה עזר לך שעוד אחרים הרבה מתו? אם אתה נכשלת בבחינה בכיתה וכל הכיתה נכשלה, היית צריך להיות דוקטור ועכשיו אתה מנקה רחובות, אז עוד 20 חברים שלך מנקים בערים אחרות הרחובות, איך זה עוזר לך שהם גם כן לא נהיו דוקטורים? אבל מי יכול להביא לי ראיה מהגמרא שזה כן מנחם? מהגמרא. אני אביא לכם ראיה. הגמרא אומרת שרבי עקיבא היה עני מאוד. הוא הכיר את הבת של המיליארדר כלבא סבוע, רחל, התחתן איתה, היא שלחה אותו ל-24 שנים וכו', אבל אחרי שהתחתנה, היה להם איגלו מקש. אחרי שרבי עקיבא הלך לישיבה, לא היה כמו היום שיחת וידאו, טלפוני, מה נשמע שם בישיבה עקיבא? ברגע שהלך, היא כבר לא תראה אותו יותר. ספק אם הוא אי פעם יחזור, אתה לא יודע. אין קשר, אין דרך להתקשר עם אנשים, חוץ מאלה שגרים בשכונה. אז היא הייתה כל כך מסכנה, היא הרי גדלה בארמון, עם משרתים, עם כסף, ואבא שלה זה הגביר הכי גדול בירושלים. הלכה עם המנקה סוסים, בן אדם בן 40, בור ועם הארץ, אמרה לה, אני לוקחת אותך על תנאי שתלך לישיבה ותצא תלמיד חכם. זאת אומרת, אני מראש לוקחת אותך על מנת לא להיות איתך. מה זה פה? זה דבר לא נתפס, מי מוכנה כזה דבר לעשות? והוא הלך, ובא לה יצר הרע עכשיו, תראי את עצמך, מסכנה, היא צריכה להיות בארמון עכשיו, נשואה לאיזה תלמיד חכם, עם איזה בית, עם שרתים של עצמך, אבא שלך מחלק כסף לכל העולם, ואתגר, ולא היה גם חשמל, ולא היה עיתונים, ולא היה אינטרנט. בקיצור, לא היה כלום מה לעשות. היא יושבת בין 4 קירות של קש במשך 24 שנים. יש עוגמת נפש יותר גדולה מזאת? זה גיהנום בעולם הזה. ביודעין מה הייתי, או מה הייתי צריכה עכשיו להיות.
היה צריך להיות לבית עם איזה פארק, עם אגמים. ועכשיו היא מרגישה כזאת עוגמת נפש, מאין יבוא עזרי? פתאום הקדוש ברוך הוא שלח לה את אליהו הנביא. מתחפש לעני. בא נכנס, שלום גברת, ברוך השם יש לך את הרבה קש, את ברת מזל. אני צריך קש, את יכולה קצת להשאיר לי קש? והנה כך, כך קש. אחרי שהוא הלך, היא הרגישה טוב. היא אומרת, יש אנשים יותר מסכנים ממני. יש אנשים יותר מסכנים ממני. מה רואים מפה? שהקדוש ברוך הוא מכיר את הפסיכולוגיה של האדם יותר טוב מאיתנו. והוא יודע שבעוונותינו הרבים, צרה של אחרים, שהיא אותה צרה כמו שלנו, או יותר גרועה, מנחמת אותנו. למשל, אבא שלי עליו שלום סיפר שבשנת 1940 ומשהו, שהבריטים עוד שלטו פה, אז היה עוני גדול. הבריטים היו נותנים איזה תלוש מזון, נותנים לך שק קמח ביום לכל המשפחה, והיו אוכלים רק לחם, לא היה מה לאכול. רק כדי לא למות ברעב, לחם ומים. והוא אומר לי, אנחנו היינו 8 אחים ואחיות, והסתדרנו 20 שנה עם זוג נעליים אחד. אמרתי לו, איך זה יכול להיות? הוא אומר, כל פעם תפרו על זה טלאי ועוד טלאי ועוד טלאי. אז בסוף אמרתי לו, רגע, אבל איך זה יתאים לנעליים של כולם? אחד יש לו מידה 43, השני 46. איך עכשיו 46 ייכנס ב-43? אז הוא אומר, חתכנו את הקדימה, שהאצבעות ייצאו החוצה. חתכנו את הקדימה, אז זה היה נראה כמו כזה קפקף. האצבעות היו יוצאות מקדימה. ואמרתי לו, איך לא השתגעתם ככה לחיות? הוא אומר, מה זה השתגענו? כולם היו ככה. כולם היו עניים, מה? לא הרגשנו איזה מסכנים וזה. היינו עניים ומאושרים. אז היה דור אחר, זה לא מה שהיה פה היום. אז היום הילדים הרבה יותר מצבם טוב מבחינה כלכלית, וכל ילד שני משבר, התקפי חרדה. כל אדם שני שמדבר איתי, כבוד הרב, מה אני צריך לעשות? יש לי התקפי חרדה. כל אדם שני. למה יש לאנשים התקפי חרדה, אתם יודעים? איך זה שפתאום כל אדם שני עם התקפי חרדה, דיכאונות? רואים הרבה חדשות. חדשות וסרטים. אני אסביר לך למה. כי הקדוש ברוך הוא ברא את המוח עם מנגנון הגנה. שיש מלחמה ויש רציחות והרג ואלימות ואונס וכל מיני דברים מסוכנים, המוח נכנס למגננה, הוא בלחץ. עכשיו, המוח לא יודע להבדיל בין מציאות לבין סרט. הוא מתוכנת, ברגע שהוא רואה רצח, הוא נכנס למגננה, לפאניקה. ברגע שהוא רואה כללות, אגרופים, ביתות, זורקים אנשים ממקומה שלישית, מרסקים אותם, מטוסים נשרפים, מתרסקים, טרוריסטים יורים באנשים, מפוצצים לאנשים את הראש. המוח הוא לא רגיל לכזו כמות של טראומה. ואז מה שקורה, הוא משפיע על הנפש, על התת מודע, מלחיץ אותך, מכניס לך פחדים, כל דבר קטן, אתה בלחץ גדול, אתה מתחיל להזיע בידיים, יש לך רעידות בעיניים, כאבי ראש, מיגרנות, כאבי בטן, כאבי גז, כאבי גב, עצירות, כל מיני בעיות. וכל זה נקרא באנגלית false alarm, התראת שווא, אבל אלפי התראות שווא. לכן כל הגוף שלך מתעוות, אתה כל הזמן בעצבות ובמתח ובחרדות ואתה מקריח והשיער שלך נהיה לבן, או שאתה משמין או שאתה מרזה, על כל אדם זה משפיע אחרת. בקיצור, הסרטים הארורים האלה שמראים יום ולילה ומאכילים את האנשים עם כל האלימות וכל הכללות, גורם לאנשים מסכנים להיות כולם חולי נפש. זה המציאות. וזה מה שהרס לנו את המדינה. לפני שהביאו לכאן את הטלוויזיה, אני עוד זוכר ימים שלא היה כאן טלוויזיות. לא היה. הטלוויזיות הראשונות שהביאו היו שחור לבן, והן היו מאוד מאוד עבות, שמנות כאלה. אני זוכר 32 אינץ, 36 אינץ, ומי היה מקבל את זה? רק נכי צה"ל. רק נכי צה"ל, בהתחלה היה להם טלוויזיה. לאנשים רגילים לא היה. וגם כן משפחות שכולות רק היה להם טלפון, ככה, טלפון שמסתובב. רק משפחות שכולות, לא לכולם, אני זוכר, היה תקופה בלי, לא היה לנו טלפון. היית צריך ללכת לאיזה שכן שהוא נכה, שהמשפחה שלו שכולה, ולחייג משם ולתת לו כמה אגורות על השיחת טלפון. זה היה המציאות פה.
טלפונים ציבוריים היו עם הסימונים כאלה עם חור, אנשים היו קושרים לזה חוט, מורידים, כל פעם שזה היה אמור ליפול, מושכים את החוט למעלה, כל מיני דברים, מדינת עולם שלישי היינו פה. אבל תאמינו לי שלא היה רצח אחד פה בכל השנה. רצח אחד לא היה במשך 20 שנה. כל תקופת חיי במדינה, מגיל 0 עד גיל 21, היה אחד או שני מקרי רצח. ב-21 שנה, זהו. היום זה כל שעה. מה היה הרצח? רצחו איזה חיילת בשם רחל אלר, שהייתה הבייביסיטר שלי, שהייתי ילד. ברנס. הדביקו לברנס את התיק. הדביקו לו תיק, תפסו אדם חף מפשע, לא משנה סתירות בחקירה, הדביקו לו את הקיר. ישב הרבה הרבה שנים במאסר, הבינו שזה לא הוא. כן, אמרו לו, אנחנו מוכנים לתת לך חנינה. אמר, לא. אתם לא תיתנו לי חנינה. חנינה זה אומר שאני רוצח ורחמו עליי. אני לא רצחתי ולא כלום. אתם תודו שטעיתם. אחרי הרבה הרבה שנים, לא יודע, 16-17 שנה שהוא ישב, 20 שנה? 15 שנה, על לא עוול בכפו, בסוף הסכימו הגאוותנים האלה להודות שהוא חף מפשע. שחררו אותו, נתנו לו איזה מיליון שקל, סכום מגוחך. הוא היה צריך על כל שבוע לקבל מיליון שקל. נתנו לו מיליון שקל פקיצויים, ואחרי 6 חודשים הוא נפטר מסרטן. גם כן חיים של בן אדם. או, ונבא אלימלך זה היה מחבל. אני אומר לכם, רבותיי, אפשר היה על יד אחת לספור. נבא אלימלך לא נתפס הרוצח. זה היה, נבא אלימלך ורחל אלה. זה מה שהיה ב-20 שנה, 21 שנה. היום כל שעה יש לך כמה רציחות. כל שעה. זה רצח את אשתו, זה רצח את השכן, זה רצח היום את ההורים שלו. איך זה? הסרטים שיגעו את האנשים. מאיפה בא לפסיכופת הזה היום רעיון לקרות לאבא שלו את הראש? אך ורק מהסרטים. אם הוא לא היה בחיים שלו רואה סרטים, מאיפה היה לו רעיון לקרות לבן אדם את הראש אחרי שהוא הרג אותו? זה רק מהסרטים של כל הרוצחים הסדרתיים וכל הדברים האלה שמראים פה לאנשים. רק זה משגע פה את האנשים והורס את המדינה ואוכל אותה מבפנים. ולכן המדינה מתפוררת. הבלוף הגדול הזה החזיק מעמד 70 שנה, אבל אין לו כבר יותר אחיזה במציאות. ספק גדול, אם לא היה נבואות על ביאת משיח, ספק גדול אם עוד 10 שנים הייתה פה מדינה בכלל. יכול להיות שהערבים היו עושים עלינו עליהום, איזה 20-30 מיליון היו מגיעים לגבולות, פלוס הערבים שיושבים לך פה, פלוס ערבי השטחים, כובשים לך פה את כל הארץ ונגמר הסיפור. אבל מזלנו שיש לנו את הקדוש ברוך הוא, וסביר להניח שהקדוש ברוך הוא לא ייתן לנו כולנו למות פה. אבל מצד שני, כתוב שבגוג ומגוג, מי שיגאל זה רק הצדיקים. לכן, אתה רוצה להיגאל, תהיה צדיק. אם לא תהיה צדיק, תשלם את המחיר. זה התורה, לאורך כל הדורות, זה לא רק עכשיו. גם היה ביציאת מצרים, הרי משה אומר לעם ישראל, עיניכם הרואות את אשר עשה השם לאלה שהלכו אחרי בעל פאור. הקדוש ברוך הוא ישמידם, לא נשאר מהם זכר. אז אם זה לא היה, אז עם ישראל היו אומרים למשה, מה אתה מדבר? אלה שהלכו אחרי בעל פאור, הם עומדים פה. כל אלה שעבדו עבודה זרה, אחד לא נשאר, שאנחנו מחק את כולם לעיניהם. כולם ראו. בחטא העגל, שבט לוי שחטו 3,000 איש. במקום. אם תאר לך עכשיו היה מצעד תועבה, והיו באים קבוצה של שבט לוי ושוחטים 3,000 איש. לא יודע מה קורה פה בארץ? מלחמת אזרחים עם מיליון מתים. זה מה שהיה קורה. מי היה שותק על כזה דבר? אף אחד לא צייץ. שבט לוי שחטו 3,000 עובדי אלילים בחטא העגל. קראו בתורה, ככה כתוב. כמה עם בנות מואב, כמה מתו? 24,000. כמה בקורח ועדתו מתו? 14,700 פלוס 302, שזה קורח ועדתו, ודתן ואבירם וכל אלה. בסופו של דבר 15,000 מתו. פילגש בגבעה, מלחמת אזרחים שהייתה פה, פילגש בגבעה,
שבט בנימין נגד עם ישראל, 50,000 מתו. עכשיו לא לשכוח, זה היה בדור של חרבות, לא כמו היום, מכונות ירייה ופצצות ורימונים. אז זה מה שיכלו להרוג, עם חרבות וכידונים, זה לוקח הרבה זמן להרוג 50,000 איש. אבל היום אם חס וחלילה תפרוץ מלחמת אזרחים, זה יהיה 50,000 איש? אתה יודע מה יכול לקרות פה? לכן אנחנו מקווים מאוד שבורא עולם בסופו של דבר יהיה לו מה לענות לשטן, כי לא לשכוח, בורא עולם הגביל את עצמו. כמה פעמים בורא עולם הגביל את עצמו בבריאה? א', בזה שהוא קבע מערכת חוקים. ברגע שהוא נתן לנו תורה, ובתורה יש חוקים עם שכר ועונש, ברגע שהמסמך התקבל וכולנו קיבלנו אותו, אי אפשר יותר לסטות ממנו מילימטר. מה שכתוב שם חייב להיות. ברגע שהקדוש ברוך הוא הפקיד את כל הרע בעולם בידי השטן, השטן זה מלאך, הוא אחראי על היצר הרע, הוא גם מלאך המוות, הוא השטן, הוא המקטרג, הוא התובע, הוא המחטיא, הוא התובע והוא המוציא להורג. בדיוק כמו היום, פה, תופרים לאנשים תיקים, ואחר כך שופטים אותם, ואחר כך תולים אותם. אותו אחד עושה את הכל. מלמעלה מקבלים פקודה למשטרה, ואחר כך הפקודה עוברת לפרקליטות, ואחר כך לזה שאחראי על העונשים, הכל מפקודה של איזה שמאלני שיושב באיזה משרד ממוזג. בדיוק כמו השטן. השטן עושה את הכל, מתחיל, מחטיא אותך. אתם יודעים, יש היום, זה דבר מאוד מעניין, הרי תפקיד המשטרה היא לתפוס את הפושעים. לא לתת מכשול לאנשים חלשי אופי כדי שיעברו עבירות ואז יתפסו אותם. איזה מין שיטה זאת? הרי כל בן אדם עכשיו תכניס אותו לחדר עם איזה בחורה שתפתה אותו איזה כמה ימים, הוא ייפול בפח. גם הגיבורים הכי גדולים ייפלו. אז עכשיו מכניסים לו מישהי, מדובבת אותו, מטמטמת אותו, אחרי שבא לעשות עבירה, באים אליו, אנחנו FBI, אתה עצור. הבנתם מה קורה פה? ועכשיו הולכים ו... פה יש שיטה אחרת פה, פה זה הרבה יותר גרוע. פה, שאלתם את עצמכם איך זה שכל אחד שמגיע לתפקיד מפתח בתור אדם ימני, מיד הופך לשמאלני תוך שבוע? שאלתם את עצמכם איך? שמתם לב שכל הרמטכ"לים שהיו בעבר ימנים, פתאום כולם נהיו שמאל קיצוני? שאלתם את עצמכם איך ליברמן שהיה יותר כהניסט מכהנה, פתאום נהפך לאיש מרץ? שאלתם את עצמכם? וכל שאר ראשי ממשלה למיניהם וכל אלה, פתאום כולם נהיו שמאל קיצוני. שאלתם איך זה יכול להיות? בואו נראה אם אתם פיקחים. איך זה קרה כזה דבר? יפה מאוד, אנשים מבינים עניין. יש להם עליהם חומר, הם מרגלים להם בטלפונים, הרי האנשים האלה גם יש להם תאוות, עושים כל מיני דברים, עם נשים, עם סמים, אני יודע, מסיבות, לא יודע מה, מוציאים עליהם חומר, ואז שולחים להם את זה. אתה מזהה? כדאי מאוד שאשתך לא תראה את זה. אבל כל עוד תעשה מה שאנחנו אומרים לך, הכל יהיה בסדר. זה לא שיטה ישראלית, זה גם באמריקה עושים את זה לאנשים. עושים את זה לטראמפ, הנה, טראמפ זה דוגמה הכי טובה. עושים את זה לטראמפ ועושים את זה להרבה אחרים שהם ימנים. זה שיטת השמאל, אין מה לעשות. ככה עושים לך. ואז פתאום האנשים האלה, פתאום סוגרים להם את כל התיקים, פתאום מפסיקים החקירות, הכל, ואתה רואה שהם שתפים פעולה. כל פעם שהם קצת מתפתים, מיד הם מקבלים טלפון. זה מזכיר לי את הרב אורי זוהר, זצ"ל, שהוא בעל התשובה של הדור. הרב אורי זוהר, אחרי שכבר נהיה חרדי למהדרין, ולמד כל הזמן תורה, שנים, שנים, הציעו לו תוכנית טלוויזיה. תוכנית טלוויזיה, עם הזקן והכובע והכל. אבל אמרו לו, אנחנו נותנים לך תוכנית אירוח, אבל בתנאי שלא תדבר מילה על החזרה בתשובה. אמר, בסדר. הוא בא, התחילו להביא כל מיני חילונים לתוכנית של הרב אורי זוהר. אני לא אשכח, היו שולחים סרטונים. איכשהו היה מדבר קצת על יהדות, מיד הבמאי צועק לו באוזנייה,
עכשיו אורי זוהר בתמימותו, או שלא בתמימותו, יכול להיות שהוא היה יותר ממולח ממה שאני חושב, הוא כל רגע אומר, או, סליחה, אסור לי להגיד את זה, הבמאי אומר לי באוזן שזה נגד ההסכם, כל רגע הוא אומר את זה. עכשיו, השאלה, אם הוא רצה לרמוז לציבור, בואו תראו מה זה אנשי השמאל, לדבר על יהדות הם לא מרשים בתוכנית. אתה יכול להיות פה, בתנאי שבטעות לא תזכיר את המילה שבת, או תורה, או משהו. אז הוא, או שהוא מתמימותו, הוא היה ככה עוצר וחושב בכל רעם, או שבכוונה הוא היה אומר את זה כדי שהעם יראה עם מי יש לנו עסק. זה היה לפני 20 שנה. אם הוא עכשיו היו נותנים לו תוכנית, היו יורים עליו באמצע התוכנית. לא אומרים לו באוזנייה, תפסיק. טוב, בואו נתקדם רבותיי, ראינו בשבת, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוהיך בידיך ושבית שביו. אז כך, המפרשים מסבירים, דובר כאן במלחמת רשות. כי במלחמת מצווה אסור לרחם על האויב. לא משאירים אחד בחיים, ואסור לתפוס אותם חיים. כולם מתים. לא משאירים. נותנים להם כיוון אחד לברוח. סוגרים אותם משלוש כיוונים, ואו שאתם נכנעים או שאתם בורחים, אבל אם אתם בוחרים להילחם, אין לנו רשות לשבוט אתכם, כולכם תמותו. והיו מקרים כאלה שהם החליטו הגויים להילחם, והסוף שלהם היה רב אמר, וחלק ברחו. כיוון שפה זה מלחמת רשות, במלחמת רשות מותר לשבוט שבויים, ופה מתחילים הצרות. עכשיו תפסת בחורות גויות, חיילים, זה לא כמו היום, כל מלחמה שמתחילה אחרי יומיים ביבי נלחץ. הפסקת אש, מצרים, מצרים, תעשו טובה. אנחנו רוצים הפסקת אש. זה לא ככה היה, מלחמה יכולה להיות שנה עכשיו בערי לבנון, באזור סוריה, ארם, כל המקומות האלה. החייל עכשיו לא בא הביתה שנה. שנה. עכשיו תגיד אפילו יש לו אישה בבית, אבל הוא שנה בקרב. לא היה עם אישה שנה. פתאום הגויה הזאת עושה לו ככה, איציק, how are you? תפחלק. הוא מתחיל להשתגע. הוא עושה לו ככה עיניים, חייכת לו. אומרת לו, תאמין לי, אתם היהודים, משהו מיוחד, הלוואי שהייתי מתגיירת. אולי תציל אותי, תיקח אותי אליכם, אני אהפוך ליהודיה טובה וזה. התחילה לדבר איתו. טוב, הוא כבר עם היצר הרע שלו. ירדה התורה לסוף דעתו, שזה רק עניין של זמן עד שהוא יעשה באיסור. זה דרך אגב הפעם היחידה בתורה שהתורה כביכול נכנעת ליצר הרע של האדם. באף עבירה אין כזה דבר. בלא תחמוד, התורה נכנעת לו, בחילול שבת, התורה נכנעת לו, בעבודה זרה יש קנייה, לא. בכל עבירה בתורה תעשה את שלם. אין פה חוכמות. אבל פה התורה, איך אומרים, מגיעה להסדר, מתפשרת. אנחנו מבינים שאתה חלש, מבינים שאין אפוטרופוס לעריות, מבינים שאתה לא תעמוד בניסיון, לכן אני חייב לבוא לקראתך. אבל גם כשאני בא לקראתך, אני חייב לעשות הכל כדי שלא תעשה את המעשה, כי עצם המעשה יפגע בך. המציאות שלו תפגע לך בנשמה. לכן אני עושה כל שביכולתי. מצד אחד אני מודיע לך שאם תעשה את העבירה לא תענש, זאת אומרת לא תמות או שלא יקרה לך את כל מה שקורה בעבירות אחרות, אבל מצד שני מציאות זה מציאות ואתה תשלם בכל זאת מחיר כבד. מה הפירוש? אם תתחתן עם הגויה הזאת אחרי שתגייר אותה לצורך אישות, זה נקרא גיור לשם אישות. של מה הוא מגייר אותה? התאהב ביופי שלה, החליט להפוך אותה ליהודיה. אבל זה כל הסיבה. אז עכשיו התורה אומרת, אבל אם אתה תיקח אשת יפה תואר, דרך אגב, רק נשים יפות היה מותר לקחת? או שגם גויה מכוערת? נגיד שזה איזה גויה דומה לקוף. והוא התאהב בישראלי הזה. זה הטעם שלו. הטעם שלו קצת עקום. בעיניו היא יפה, בעיני כולם היא קופה. מותר לו לקחת אותה או לא?
כן, יופי זה בעיני המתבונן, בעיני המתבונן, איך אומרים החילונים, על טעם וריח, אין מה להתווכח, אפשר להוסיף את זה לפרקי אבות, על טעם וריח, אין מה להתווכח, יש בזה היגיון, כל אחד והטעם שלו, הגמרא אומרת, בית שמאי ובית הלל, חלוקים, אם עכשיו אדם כבר לקח אישה מכוערת, ועומד להתחתן איתה עכשיו, ובא שואל את החברים שלו, מה דעתך על אשתי? אז בית שמאי ובית הלל חלוקים קצת בסוגיה. מה צריכים להגיד לו? צריכים לו אישה נאה וחסודה. אז שואלים, מה, מותר לשקר? התורה אומרת, מדבר שקר תרחק. שקר לשם שלום זה מצווה, זה לא שקר. כדי למנוע חיכוכים, שלום בית, אם כולם יגיד לו אשתך מכוערת, איזה אישה תפסת, השם ירחם, מסכן, וואו, אנחנו מצטערים בצערך. מה אתה חושב יקרה בלילה שהם יבואו הביתה אחרי החתונה? כבר יתחיל המריבות. שיחקת לו בראש. אז צריכים להגיד לו שהיא יפה. למה? זה כבר מאוחר מדי. אותו דבר אישה קנתה סמלה. מכוערת, השם ירחם. Made in Puerto Rico. ועכשיו הוא מגיע הביתה ואין החזרות. אלה, באמריקה אפשר להחזיר אחרי שנה את השמלה. היא לבשה אותו כבר, הבנות שלה והנכדות, אחרי זה לא מוצא חן בעיניי השמלה, אתה מגיע לחנות, לא צחוק. אתה אומר, I don't like it. No problem, sir. תן את הכרטיס, מעבירים לך את כל הכסף. מדהים, אנשים, יש אנשים שהם לא הגונים, לא ישרים. הם עכשיו צריכים, האישה צריכה ללכת לאיזו חתונה מפוארת, מה עכשיו, היא תקנה סמלה, סמלת ערב, זה אלפי שקלים, לא? אז מה היא הולכת לחנות, קונה את הסמלה, לא ושת אותה, למחורת מחזירה, לא, זה לא יושב עליי טוב. זה דרך אגב, זה איסור מהתורה לעשות כאלה דברים. אבל יש אנשים אכפת להם מהתורה, עושים את הדברים האלה. בקיצור, מה הנקודה? עכשיו האישה קנתה ואין החזרות. מה היא הועיל לך להגיד לה שזה מכוער? סתם, היא תתאכזב, היא מבסוטית, היא מרגישה טוב עם זה, מה זה אכפת לך עכשיו? איזה יופי, יש לך אחלה טעם, כל הכבוד. מה הבעיה? אותו דבר אל הבחור, קלה נאה וחסודה, העיקר שלא יהיה בעיות בשלום בית. בקיצור, רבותיי פה, הגויה הזאת, היא יפה בעיניו, זה נקרא אשת יפה תואר. הוא מביא, עכשיו הוא רוצה, הוא צריך עכשיו לקחת אותה אליו, לאבא שלו, מארץ הקודש. יש מחלוקת בין החכמים, מתי בדיוק הוא מקיים את היחסים. בזמן שנדלק לו היצר הרע, במדינת אויב, ואחרי זה הוא יביא אותה והתגלח את ראשה ואת ציפורניה וכל מה שכתוב, קודם כל הרגיע את היצר הרע, אולי עכשיו הוא גם לא ירצה לקחת אותה כבר, נגיד את שערי פה. אבל נגיד שהוא כן רוצה אותה, היצר הרע שלו בינתיים נרגע, עכשיו הוא ייקח אותה לשם, היא תעבור תאריך גיור, תאריך קירור, היא גם תיחהר את עצמה בתקווה שהוא ירד לו ממנה. ואם לא ירד לו ממנה, יוולד לו בן סורר ומורה. לא סתם זה מופיע מיד אחרי בתורה. תתפלו. באמת פלא גדול, מי עשה כזה דבר בהיסטוריה? דוד המלך. האיש הכי דבוק בקדוש ברוך הוא בהיסטוריה. מכאן רואים שאין אפוטרופוס לעריות. לא משנה כמה קדוש אתה, לא משנה כמה תלמיד חכם אתה, לא משנה כמה חרדי ירא שמיים אתה, אין כזה אחד שיעמוד בניסיון של אישה. אין כזה דבר. ולכן גם הרמב״ם בהלכות תשובה מביא מי הוא בעל תשובה גמור. הרמב״ם יכל לתת מיליון דוגמאות, מיליון. במה הוא בחר? באדם שחזר בתשובה והייתה לו חברה, ועכשיו הוא חוזר חזרה לשכונה, ויוצאת לקראתו מקושטת וכו', ורק רוצה לדבר איתו. כמובן, יש לה כבר כוונות אחרות. והוא... לא בגלל שנהיה זקן, או אימפוטנט, או חסר יכולת. אחד כזה זה לא תשובה, הוא פשוט לא יכול. אחד שהוא עומד בתאוותו ובאהבתו אליה, בוער בו היצר הרע. והיא מתחננת, תבוא רק לקפה, נו.
ההורים שלי התגעגעו אליך, תבוא תגיד שלום. הוא מת, היצר הורג אותו, הוא היה שנה עכשיו בישיבה. הוא אומר לה, אני מצטער, אני נהייתי דתי, אני לא יכול לעשות איסורי נידה, לא יכול לעשות עבירות, ועומד בניסיון. זה בעל תשובה גמור. מאיפה אתה יודע? אולי הוא גנב, אולי הוא מדבר לשון הרע כל היום. זה שהוא עמד בניסיון של האישה, זה יפה מאוד, זה באמת ראוי לשבח, אבל אולי יש לו עבירות אחרות. מה זה בעל תשובה גמור? אצל הרמב״ם היה פשוט שאחד שיכול בניסיון כזה לעמוד, אין ניסיון שהוא לא יוכל לעמוד. כל השאר זה קו החומר. אם בזה אתה עומד, אז מה זה זה בשבילך ומה זה זה בשבילך? פשוט רק צריכים לתת לך קצת מוסר. אבל זה אתה מסוג, יש לך כזה כוח רצון להתגבר על התאווה הזאת, אז אתה יכול לעמוד בהכל. בכל אופן, רבותיי, השאלה עכשיו, יש דעה אחת שהוא קודם כל, הוא נמצא איתה במלחמה, ואחרי זה מביא אותה הביתה. יש דעה אחרת שהוא לא יכול לגעת בה. הוא צריך להמתין עד שהוא מביא אותה הביתה. עכשיו, ריבונו של עולם, מה הועילו חכמים בתקנתם? אם עכשיו בוער לו היצר הרע היום, והוא רק עוד 6 חודשים תיגמר המלחמה, ועד שיגיעו חזרה לארץ ישראל עוד איזה 2-3 דרך, ועד שעכשיו תתחיל עם הגילוח ועם הציפורניים ותפקה על אבא שלה וכל זה, בעוד מעט כבר שנה יהיה. מה עכשיו יועיל לי עוד שנה על יצר הרע עכשיו שבוער בי כאש? אבל זה גדולי ישראל, זה לא אנשים טיפשים. מה הטעם פה? איך זה שיש כזו סברה? אני הייתי חושב, פשיטה, שהוא עושה את המעשה איתה שם, נרגעת, עכשיו נראה מתי תוכל לקחת אותה. נכון? זה הסברה הגיונית יותר. שיש מחלוקת בין גדולי המפרשים, אין כזה דבר סברה הגיונית יותר. שניהם הגיוניות מאוד. אחד שהוא גדול בכל התורה והוא אומר סברה, אין מציאות ללגלג על סברתו, אין כזה דבר. אם נראה לך שהסברה שלו טיפשית, הבעיה היא בטיפשות שלך, שאתה לא יכול לרדת לעומק דעתו. אתן לכם דוגמה. יש בתורה דין, שני עדים מעידים על ראובן שרצח. היינו שם, ראינו אותו מוציא סכין, דוקר אותו, כמה דקירות, 3, איפה, בחזה, איפה זה היה, ברחוב כך וכך, באיזה שעה, 2 בצהריים, מתחת לעץ תאנים. מה הוא לבש? חולצה בצבע לבן. הכל מתאים. ועומדים כבר להרשיע את ראובן ברצח ולהוציא אותו להורג. פתאום הופיעו שני עדים. אומרים, באנו להזים את העדות של השניים האלה. הם טוענים שהם ראו את ראובן דוקר, איפה זה היה בירושלים, הם שקרנים. ביום של הרצח הם היו איתנו בבאר שבע. אנחנו מעידים שהם בכלל היו בבאר שבע, איך הם יכלו לראות את הרצח בבאר שבע, בירושלים. זה הכל הונאה, זה עדות שסיכמו ביניהם, מישהו פה מפליל אותו. מה עושים לעדים האלה? העדים הזוממים, מה עושים להם? מוציאים אותם להורג, עושים לו כאשר זמם לעשות לחברו. אתה רצית שאדם חף מפשע ירצח, יוציא אותו להורג? יוציא אותך להורג. מה קורה עם העדים המזימים? הגיעו 10 דקות באיחור, כבר הוציאו את החף מפשע הזה ראובן להורג. התברר שהם הגיעו 10 דקות באיחור. מה עכשיו עושים לשני עדים האלה שהפלילו אותו? לא מוציאים אותם להורג. איך זה ייתכן? איך? אם שלא הרגו את הנאשם, עצרו את זה בזמן, הורגים אותם על זה שתכננו שהוא ימות, עכשיו שהוא מת, לא כל שכן. להפך, היה צריך להיות ככה. עכשיו שתפסנו לפני שהורגים את ראובן, נהרוג אתכם בחרב, בסייף, כמו שהיינו אמורים להרוג אותו. אבל עכשיו שכבר הרגו אותו, נהרוג אתכם בסקילה, שזה יותר חמור מסייף. נכון? על אחת כמה וכמה, שצריכים גם להחמיר אתכם בעונש. אבל בורא עולם אומר לא, רק לעשות להם כאשר זממו, לא כאשר עשו. אם כבר נעשה הדבר, לא מוציאים אותם להורג. אז זה נראה טיפשי מאוד, לא? מי ששומע כזה דבר, יצחק, נגיד איזה מין היגיון יש פה. נו, מה אתם אומרים? מה ההיגיון? אם באמת, זה לא ש...
השמיים. תראה, הקדוש ברוך הוא הביא על עם ישראל הרבה פוגרומים ושואות, וגם במצרים, וגם באושוויץ, וכל המקומות האלה. זה שמתנו, סימן שהגיע לנו. אבל בכל זאת, הקדוש ברוך הוא נוקם בגויים שהרגו אותנו, גם במצרים, גם בנאצים. כל אחד יקבל את מה שמגיע לו. אז אם הגיע לנו למות, אז מה אתה רוצה מהנאצים? מה אתה רוצה מהמצרים? מה אתה רוצה מפרעה? הוא עשה את רצון השם. עצם זה שגויים מבצעים את רצון השם, הם נענשים, חזק וברוך, הם נענשים על זה שהם נהנו מהמעשה ועל זה שהם בחרו לעשות. מה פירוש? השם החליט שבני ישראל יהיו עבדים במצרים ושהמצרים יענו אותם בעבודה קשה. כמה מצרים היו? מיליונים. מי אמר לך אדון מצרי ללכת ולהרביץ ליהודים? שמישהו אחר ילך. יש פה, אני יודע מה, 20 מיליון מצרים, ונגיד היו 10,000 חיילים, מי אמר לך להיות בין 10,000? אותו דבר הנאצים. יש עכשיו גזרה על עם ישראל שיכחדו בשואה, וצריכים להרוג אותם ולהכניס אותם לתאי גזים ולענות אותם ולראות בהם ולצטרוף אותם. מי אמר לך להיות חייל אס-אס? מה אתה? תגיד, אני לא יכול להיות חייל, זהו. נהנית? עשית? לא התחרדת? אין לך איסורי מצפון? תשרף מיליארד שנה בגיהנום על זה. למרות שזה שהרגת אותו, זה לא אתה הרגת אותו, אני הרגתי אותו. אני בורא עולם, חיים ומוות ביד השם. ככה זה עובד. ואם המצרי הראשון יוותר על התענוג להרוג יהודי, יבוא במקומו מצרי אחר. ואם אף מצרי לא ירצה להרוג אף יהודי, נגיד שכולם יהיו צדיקים, יש גזרה, וכולם לא רוצים, תתבטל הגזרה, ואחשבוך הוא יביא גזרה אחרת. יהיה איזה מגפה, חיידק יהרוג. הוא צריך את המצרים? בעיה, חסר למצוא איסורים לאנשים מה שהם רוצה. זה לא חייב לעשות על ידי אנשים. אם יש מתנדבים, על ידי אנשים. אין מתנדבים, על ידי הטבע. אז עכשיו רבותיי, הסיבה לכך היא שכל עוד תפסו אתכם לפני שהוצאנו את האדם להורג, עכשיו אנחנו מוציאים אתכם להורג, אתם תעשו תשובה ווידוי והכל, וימחל לכם שיהיה לכם עולם הבא. עכשיו אתם תשלמו על המעשה ותתנקו, אבל אחרי שכבר הרגו אותו, בזה שנהרוג אתכם, אי אפשר לתקן אתכם. אז כבר יטפלו בכם בהכל בגיהנום ובכפקלה. זאת אומרת, אם עכשיו אנחנו נוציא אתכם להורג ובזה ימחל לכם, שווה לכם. כי שאר המצוות שמרתם, מוציאים אתכם עכשיו להורג, בזכות מיתתכם, זה כפרתכם. אבל עכשיו שכבר הרגו אותו, מיתתכם לא כפרתכם. זה במילא לא יועיל לכם, עדיין תצטרכו ללכת לגיהנום. אז אם תצטרכו ללכת לגיהנום, אז מה כבר יועיל עכשיו להרוג אתכם? אז כבר נשאיר אתכם ביד השם. הבנתם את ההיגיון? למה, אין להם כפרה? יש להם כפרה, הם מוצאים אותם להורג. לא, אם הם לא מוצאים אותם להורג. חייבים לעבור בגיהנום, לשלם על הרצח. הרגו אדם חף מפשע מהם בגללם, זה לא צחוק. זה אדם, שורגים אדם, זה לא רק האדם, זה כל מי שצריך לצאת ממנו. הרי איך אני חושב שבוכו אמר לקיים, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, לא דם, דמי. כל מי שצריך להיוולד ממנו זועק, הרסת חצי עולם. ואז מה קיים אמר? גדול אבוני מנסו. האבון שלי כל כך כבד שאי אפשר להחזיק אותו מרוב הכובד שלו. דרך אגב, מי יודע באיזה הלכה בשולחן ערוך השתמש רבי יוסף קארו בדוגמה הזאת על אחד שעושה איזה אבון שגדול אבונו מנסו. אני לא רוצה תשובה מהגבאי, הגבאי יודע את זה בטוח, כי הוא עובר את זה יום יום עם הציבור. מי שמדבר בבית הכנסת, כתוב גדול אבונו מנסו וגוערים בו, מביישים אותו ברבים. אין פה מלבין פני חברו, אין לך מה לדאוג, אתה מזהיר אותו פעם פעמיים, הוא לא מבין עניין, קום, תעוף מפה ואל תחזור לפה. ככה אתה עושה לו ליד כולם. למה? הוא מפריע ומחיף את הקדוש ברוך הוא. בגללו אנשים מתעצבנים, יש מריבות, מחלוקות. נותנים לו בהתחלה באופן, בכבוד, בשקט, אזהרה, אפילו שתי אזהרות.
אם הבן אדם לא מפסיק לדבר בתפילה, צריכים לזרוק אותו מבית הכנסת, ומשווים אותו לרוצח. על אף אחד לא נאמר גדול עוונו מנשוא, אפילו לא על מחלל שבת, שמקבל מוות בסקילה. לא כתוב בשולחן ערוך, המחלל שבת גדול עוונו מנשוא. על עובד עבודה זרה לא כתוב, על רוצח לא כתוב. על מי כתוב? על אחד שמדבר בבית הכנסת. אם רק אנשים היו מבינים, לא היו מוציאים מילה בבית הכנסת, אבל השטן הוא הרי אלוף, והוא תמיד ימצא לך עם מי לדבר. תמיד יש את הפטפטנים האלה, והם תמיד גם יושבים אחד ליד השני. אתם יודעים, עכשיו שבאתי לארץ, התיישבתי בכיסא, ועוד יושבים לידי שניים, שני אמריקאים. הם לא מכירים אחד את השני, לא ראיתי מימי כזה דבר. זה שלידי, זה בחור בערך בין 22-3, זה שישב לידו בין 50 בערך. איך שהם התיישבו, שכבר שמו את המזוודות למעלה, פתחו בשיחה, 10 שעות לא הפסיקו לדבר. לא ראיתי בחיים שלהם, נסה ללמוד. זה כמו, איך אומרים, זוג יונים הם נהיו. מה זה דיבורים? והם פתאום מדברים, הייתי פה והייתי שם, או גם אני הייתי שם. כאילו השם עשה זיווג משמיים, שם אותה אחד ליד השני. מין מצא את מינו. פטפטנים, מדברים, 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 הרגו את הבן אדם. עכשיו תאר לך שני אלה היו נכנסים לבית כנסת, אם הם היו יהודים. השטן כבר היה מסדר שישבו אחד ליד השני, כמו שבטיסה הם לא הפסיקו לדבר, בבית כנסת על אחת כמה וכמה, כי פה כבר יש יצר הרע. בטיסה אין יצר הרע לדבר. בבית כנסת מיד מגיע היצר הרע, ודואג שתתחיל לדבר כדי שחס וחלילה לא תזכה במצווה. ארוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בברוך. אמן. עכשיו רבותיי, בואו נלחץ קצת על הגז. השאלה היא פה כזאת, איך זה יעזור לפי המן דאמר הזה שהוא צריך לחכות עד שהוא ייקח אותה ועד שהיא ייקח תגלח את ראשה וכל זה, איך זה באמת עוזר כרגע ליצר הרע? מכאן למדנו יסוד פסיכולוגי חשוב מאוד. אין דומה אחד שפתו בסלו לאחד שאין פתו בסלו. פירוש, אדם יש לו, שני אנשים רעבים, שניהם רעבים. לאחד יש כסף בכיס ללכת עכשיו לקנות לחם, לשני אין. זה שיש לו את הכסף, אומר עוד מעט אני אלך לסופרמרקט לקנה לי איזה סנדוויץ', הוא כבר מעכשיו נרגע. הלחץ פסק. ההוא שאין לו, אין לו יישוב הדעת. אותו דבר עם נשים. אם אדם בישיבה 10 שנים, חזר בתשובה גיל 20, הוא עכשיו בן 30, כבר 10 שנים לומד, לא הזדווג עדיין. אין לו זיווג. ובא מישהו 6 חודשים בישיבה. 6 חודשים, עדיין לומד איך ללמוד. ואחרי כמה ימים, זיווגו סוף סוף את זה שעשר שנים בישיבה. הרים לחיים, עוד 2 חודשים החתונה. יש עוד 2 חודשים של איסורים. הוא 10 שנים לא נגע באישה. עוד 2 חודשים יהיה חתונה. וזה פה 6 חודשים, גם כן, שומר על עצמו, שומר על הברית. עכשיו שהודיעו בישיבה שמיסטר 10 שנים עומד להתחתן עוד 2 חודשים ויש תאריך, והוא עם 6 חודשים עדיין אין לו זיווג, מי מביניהם יש לו יותר יישוב הדעת בענייני נשים? מי מהשניים? זה ששישה חודשים לא נגע באישה, או זה שעשר שנים לא נגע באישה? זה היינו חושבים. ההיגיון אומר, אבל מציאות, זה שעשר שנים לא נגע באישה, אבל הוא יודע שבעוד 60 יום יש לו חתונה בתאריך כך וכך, והסבל עומד להיגמר, 80% מהאיסורים כבר ירדו לו. כי רוב הסבל הוא בראש. רוב הסבל הוא בראש. וברגע שסידרת את הראש, הפיזיות היא כבר פחות קריטית. והראיה לכך מימי כיפור. יום כיפור, 2 בצהריים, מתחיל הסבל הגדול. יש עוד איזה 6-7 שעות עד שיגמר הצום. כולם כבר מסתכלים על השעון, עמידה, יושב, עומד, יושב, עומד, וואו, עוד 6 שעות, כי הראש כואב, במיוחד אלה ששותים הרבה קפה, מתחיל הראש לדפוק, כאבים בצוואר, וואו, איך אני אחזיק מעמד, הוא כבר חושב על השקשוקה ועל הגבינות בערב,
ועל הפירות, ועל כל הקפה שהוא ישתה מיד, ועל סיגריה. בקיצור, הוא סובל מוות, במיוחד בשעה האחרונה. ואיך שנגמר יום כיפור ומתפללים צ'יק צ'ר ערבי, תוך 10 דקות גמרו את התפילה, כי כולם רעבים, מה הוא עושה? עומד רבע שעה בחנייה ומדבר עם החברים. בדוק, תבדקו את זה בכל בית כנסת. אני רואה את זה שנים רבות. כל אלה שאמרו, וואו, עוד 4 שעות אני אמות פה. איך שנגמר הצום, הם עומדים, נו מה עניינים, אז מה נעשה מחר, מה יש לך תוכניות וזה. מדברים. למה? כי ברגע שהותר לך, האיסורים נגמרו. הותר לך. אני יכול עכשיו בכל רגע ללכת לשתות, לאכול, אז כבר אין לחץ. ברגע שאסור, השטן לא מפסיק לנדנד לך. וואו, וואו, תראה כמה אתה סובל. וואו, מה אתה כזה חרדי? מה אתה כזה צדיק? בשביל מה היית צריך את זה? ברגע שהותר, זה נקרא פסיכולוגיה הפוכה. איך שהותר, נגמר הלחץ. זה מדהים. אותו דבר, דרך אגב, בכביש. שני אנשים נוסעים בצד של הכביש, רוצים להיכנס לכביש מהיר, אבל יש רק נתיב אחד. יש פקק עכשיו. שניים עומדים להיכנס, אבל יש מקום רק לאותו אחד. שניהם כבר עומדים להתנגש אחד בשני. כל אחד עם הגאווה שלו כמו ילד בן 4, אני אראה לו מה זה, אני הולך ראשון. ועוד שנייה המראה שלהם כבר נתקעת אחת בשנייה, זה כבר עם היד על האקדח, זה יש לו מקל בייסבול, אני רסק לו את הראש, זה כבר מוכן עם הקסדה להרוג אותו. עוד שנייה זה ייגמר ברצח. במיוחד פה במדינה, דברים כאלה רוצחים אנשים. אז מה עכשיו עושה הבן אדם שהוא קצת יותר אציל? אומר, יאללה, סיבופלה, לך את הראשון. עושה לו ככה עם היד. מה הוא מיד מגיב? לא, תהלך. פתאום יהיו זוגיונים. לפני שנייה זה כבר עם היד על האקדח, זה עוד שנייה אני מרסק לו את הגולגולת, אני יוצא שובר לו את כל השנשות. איך שהוא עשה לו עם היד ככה? אתה מעליב אותי, אתה תלך. מה קרה? הוא נכנע לי, ניצחתי במלחמת האגו. מי ילך ראשון זה אף פעם לא היה העניין. כי הרי בסופו של דבר נגיע בהפרש של שנייה. דוגמה, אם שניהם נוסעים לאותו עיר. זה ייכנס לעיר עכשיו, זה ייכנס אחרי 2 שניות. זה משנה משהו? ודאי שלא. אבל, מה, הוא חצוף כזה? הוא לא נכנע לי? אבל ברגע שהוא עושה לו ככה, אותו דבר במעליות. אתה בא, יש הרבה אנשים מחכים למעלית, אז כל אחד רוצה להיכנס ראשון, שעוד מעט כבר לא יהיה מקום. אתה עושה לשני, בבקשה. You first. למה? הכל אגו. משחקי אגו של ילדים בני 4. טוב, עכשיו בואו רגע נלמד קצת על נשים. מה בעיני השם נחשב לאישה מכוערת? זה אישה רשאית. לא שאלתי מי זו אישה רשאית, שאלתי מי זו אישה מכוערת בעיני השם. השם גילה את דעתו, מה הוא חושב על יופי של אישה, מתי אישה יפה ומתי היא מכוערת. מה? דבר ראשון, אישה שמגלחת את שיער ראשה היא נקראת מכוערת, לא משנה אם יש לה פנים יפות. איפה למדנו את זה? פה, מהאישה יפה תואר. מיד הקדוש ברוך הוא רוצה שהיא תהפך מיפה למכוערת. מה הדבר הראשון שהוא אומר? שתגלח את ראשה. למה? התאווה שהייתה אליך אמורה לרדת לפחות ב-50%, אם לא יותר. השם רוצה לעזור לך שלא תיפול בגויה הזאת. כרגע היא יפהפייה עם השיער שלה ועושה לך פה זאת. אחרי שמגלחים לה את הראש, איך אומרים? התקררת. ואם זה לא יעזור, לבקש ממנה לגדל ציפורניים של מכשפה. אז תסבירו לי, למה נשים הולכות לקוסמטיקאיות להדביק ציפורניים של מכשפות? כי בעיני העולם הרשע הזה, ציפורניים ארוכות זה משהו מיוחד, קלאסה. בעיני השם זה גועל נפש.
זאת אומרת, כשאתה שואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אישה עם ציפורניים ארוכות, יפה או מכוערת? התשובה היא מכוערת. אז בעיני מי את רוצה להיות יפה? בעיני אחמד ואיציק וכל האלה ברחובות? או בעיני בורא עולם? תבחרי, תבחרי. אז פעם הייתי בסמינר של 1,000 חסידים, הזמינו אותי מלון עם 1,000 חדרים בקונטיקט. הזמינו אותי החסידים, זה היה פעם שישית שהם מזמינים אותי. פעמיים בשנה עושים שם שבתון, אבל זה חסידים עשירים. מה פירוש? רוב החסידים, הרבה מהם לומדים בכוללים וזה. אלה חסידים שעשו הרבה כסף, בנדלן, תכשיטים, כל מיני דברים. הם יכולים להרשות לעצמם, מביאים קייטרינג לא מהעולם הזה, מביאים כל מיני זמרים, אתם מכירים את האשכנזים, זה כמו אופרה, כל מיני, הם שרים ככה במלון, קיצור, הם חוגגים, ומביאים דרשנים. אז אני, ברוך השם, אוהבים אותי הרבה מהחסידים, אז הם מזמינים אותי מהשבתון הראשון, זה השבתון השישי כבר, תוך 3 שנים. כל שנה שתיים, זה כבר שנה שלישית. קם לי איזה חסיד חכמולוג, באנגלית זה נקרא wise guy. הוא אומר לי, אני מקשיב לכל הדרשות שלך, אתה יכול בבקשה להסביר לנו למה לאישה אסור לעשות קרחת? החליט לסבך אותי. עכשיו יש להם רבז, אתה יודע, אתה לא מתעסק עם הרבז שלהם. אתה הצבנת את הרבה, אתה גמור. זה כמעט כמו לעצבן את פוטין. אז עכשיו הוא שואל אותי, החסיד החצוף הזה, תסביר, עכשיו הם האנשים שלהם מגלחות את הראש, אתם יודעים. אם לא, לא נותנים לה להיכנס למקווה. אומר לי, אתה יכול להסביר בבקשה למה אסור לאישה לגלח את הראש? אתה דיברת על זה באחד הדרשות. אמרתי, מאין יבוא עזרי, כאשר עבדנו, עבדנו. אמרתי לו, תגיד לי, אני שואל אותך שאלה. לפני שאני עונה לך, אתה יכול להגיד לי מה טעם האיסור? איפה כתוב שאסור, שאישה מותר לה לגלח את הראש? ולמה? למה אסור שיהיה לה שיער? אמר לי, חציצה. היא הולכת למקווה, המים יכולים אולי לא להגיע לכל מקום בקרקפת, ואז יהיה איזה נקודה שהיא תישאר יבשה, וזה לא יעלה לה לטבילה. כיוון שזה מצוות איסור נידה, שיש בו קרת, לא רוצים לקחת סיכונים. אמרתי לו, יפה מאוד, יש רק בעיה אחת עם הטעם הזה. לא ראיתי גדול עולם אחד שאומר את זה. לא הרמב״ם, ולא הרמב״ן, ולא רש"י, ולא תוסף, אף אחד לא מדבר על זה. מה, אף אחד לא ידע מזה? פתאום אתם חידשתם עכשיו תורה חדשה? איך זה שבגמרא לא מדברים על זה? איך זה שאף פוסק? איך זה שבשולחן ערוך לא כתוב על זה? מי החליט פתאום להחליט חוק חדש? ממה, מאיפה זה בא? הוא קלט שהוא הסתבך. אומר, אבל יש עוד סיבות. מה הסיבה הבאה? אמרתי לו. אומר, פעם היו נשים את הנשים שלנו, הקוזאקים שם, ברוסיה, אוקראינה, פולין, כל המקומות האלה היו באים ככה עם סוסיים, חוטפים נשים. חלק מהנשים היו נשרות. כדי למנוע שהם יחטפו נשים נשרות, אז האישה הייתה עושה קרחת, שמה כיסוי ראש, אז עוד לא היה פירות, מדובר לפני מעל 250 שנה. האישה הייתה שמה כיסוי ראש על הקרחת, ואיך שבא הקוזק, ולדימיר הקוזק ככה בא, לחטוף אותה, היא הייתה מוציאה את הכיסוי ראש, עושה לזה פרצוף, הוא היה נבעל ובורח, וככה ניצלו חייה של יוכבת. כמובן, הוא לא הסביר את זה ככה, אבל זה פחות או יותר מה שהוא אמר. אמרתי לו, גם זה שטות. הוא אומר, מה, זו מציאות, זה באמת קרה. אמרתי, נכון, אין מנדפליק, יודעים שהיו פרעות, יודעים שחטפו נשים יהודיות, בכל העולם, לא רק אצל אשכנז. אבל יש דין, פיקוח נפש דוחה שבת. עכשיו אדם, אשתו צריכה ללדת. רק בא לצירים בשבת, ירד לה המים, שבת אמצע היום, 2 בצהריים. מה יעשה? או שיתקשר לאמבולנס מונית, או שהוא ייקח אותה באוטו. חייבים לקחת אותה לבית חולים, זה פיקוח נפש. עכשיו אין ברירה, הוא חייב לקחת את האוטו. מניע את האוטו, נוסע לבית חולים,
איכשהו מגיע לבית חולים, פותח את הדלת, עוזר לה לצאת, מגיע איזה אחות עם אלונקה, משכיבים אותה וכו', מכניסים רואו כיסא גלגלים. איך שנפתחה הדלת ויצא מהאוטו עם התיק והכל, אסור לסגור את הדלת של האוטו, ואסור לחבות את האוטו, או אסור להזיז את האוטו לחנייה. אם יש שם איזה ערבי שעובד שם בבית חולים, הוא אומר, הלו, האוטו שלך פה, אני לא יכול להזיז אותו. מה זה לא יכול? אתה חוסם פה, מצטער, שבת. טוב, אני אזיז, תזיז, בעיה שלך. שהוא יזיז, אין בעיה, אבל אתה לא יכול להזיז. אולי הוא יגנוב לך את האוטו. יגנוב, יגנוב, אין מה לעשות. פיקוח נפש לא דוחה הפסד ממון. אפילו מיליארד דולר. עבור מיליארד דולר אין יותר פעם אחת להדליק את האור. אין. או להדליק אש. או לתפור, או לכתוב, או כל שאר האיסורים. אז עכשיו, ברגע שנגמר הפיקוח נפש, משעה 14:00 שאשתך צעקה, אני צריכה בית חולים, עד 14:30 שהגעת כבר לבית חולים ופתחו את הדלת והכניסו אותה לבית חולים, היה חצי שעה ששבת הייתה בהמתנה. למה? כי היה מצב של סכנת חיים. בשנייה שנגמרה סכנת החיים, מה עושים? חוזרים מיד לשמור שבת. אין יותר להמשיך לחלל. כיוון שכבר חיללתי, אז בוא נחלל מהיום עד יום מותי. אין כזה דבר. אז גם לכם, אם היו גזרות והיו באים לחטוף נשים, וזו הסיבה שהתירו לאישה לגלח את הראש, עכשיו שנגמרו הגזרות, מיד היו חייבים אנשים לגדל מחדש את השערות. מה, עכשיו יישארו עם קרחת לכל הדורות? ההוא ראה שהסתבך איתי, לא היה לו כבר מה להגיד, ואז הוא אמר, אבל מה זה מפריע לך שלאישה יהיה קרחת? אם זה לא מפריע לבעלה וזה, ואצלנו זה נהוג, מה זה מפריע? אמרתי לי, זה לא מפריע. לבורא עולם זה מפריע. למה? הם התחילו לשאול, למה? אמרתי, פשוט מאוד. בורא עולם רצה שהיהודי יתקרר מהיצר הרע שלו לגויה היפהפייה. ומה הוא אמר? מה הורס את השלום בין איש לאישה, את התאווה בין איש לאישה? שאישה תגלח את שערותה. זה מוריד את התאווה, זה מוריד את המשיכה. מה בורא עולם אומר? שקרה אחת הורס את היחסים בין בעל אשתו או בין איש לאישה. זה דוחה, זה לא עוזר למשוך. אז הנה לך דוגמה, והרי בורא עולם מוכן למחוק את שמו על שלום בית, שימחקו את שם השם באישה סוטה. הוא מלא, אתם עושים נגד רצון השם, וחוץ מזה, אדם שחשד באשתו ולוקח אותה לכהן, אישה סוטה, והכהן שם את שם השם במים, המים המערערים, והיא שוטה וכו', מה כתוב? הוא פרה את שיער ראשה. אם אנשים היו אמורות להיות עם קרחת, אי אפשר היה לכתוב בתורה, הוא פרה את שיער ראשה. אתה רואה שלנשים יש שערות, ואם עדיין אתה לא משוכנע, אז בזוהר כתוב שאישה חייבת שיהיה לה שערות ותהיה יפה לבעלה וכו'. וגם אתה רואה בהלכה שאישה חייבת לחסות את שער ראשה. ודאי שאם נשים לא היה גודל להם שערות, לא היה אומרים להם לשים כיסוי על הקרחת, כמו שלא אומרים להם לשים כיסוי על כף היד. מה יש לראות בקרחת? אור? אין בזה כלום. אבל שיער זה מושך את העין ומושך, מעורר את היצר הרע. בקיצור, אני כמובן ניצחתי את הוויכוח, אבל מעולם לא הזמינו אותי יותר. למה? כי דרך העולם יש אמת ויש מה שאנשים רוצים לשמוע. האמת ומה שאנשים רוצים לשמוע בדרך כלל זה דבר והיפוכו. בדרך כלל. איך אמר פעם הרב אמרמי? אני אוהב את המשפט הזה. הוא אומר, כל מקום שמזמינים אותי ומסדרים לי דרשה, שאני מגיע, המארגן תמיד אומר לי, כבוד הרב, פה אל תדבר על צניעות. כבוד הרב, פה אל תדבר על חילול שבת. כבוד הרב, פה אל תדבר על מצעדי תועבה. כבוד הרב, פה אל תדבר על השמאלנים. מה שאומרים לי לא לדבר, רק על זה אני מדבר. למה? כי למה הוא אומר לי אל תדבר פה על צניעות של אנשים? כי אנשים פה באות בחוסר צניעות, והוא לא רוצה שהם יתעצבנו. אז על מה אני צריך לדבר? על שבת שהן שומרות? זה הן שומרות כבר. מה אני צריך לעשות? לדבר על מה שהן לא בסדר.
אז השטן שם לו בפה להזהיר אותי, אם אתה רוצה שנזמין אותך פעם הבאה, תדאג לא לעצבן פה אף אחד. אני לא אשכח שאני פעם הייתי מלוס אנג'לס לשבתון, באיזה בית כנסת גדול, יפה, ושם, זה שירגן לי את הדרשה, אמר לי, אני מביא אחד שיש לו רשת מסעדות, 150 מסעדות, בתי קפה, 150 מסעדות. כל אחת מהן אפשר להעריך אותה באיזה מיליון או שני מיליון דולר, לפחות. ויש לו 150 מסעדות. אומר לי, אתה תראו אותו, הוא יישב שורה ראשונה. זה הצ'אנס שלך, אומר לי. אם אתה רוצה מישהו באמת כבד, מיליארדר, שייתן הרבה תרומות, תדאג שהבן אדם הזה יאהב אותך. כשאני מגיע, אני קולט שדווקא הבן אדם הזה הוא הכי פחות דתי מכולם. הוא מממן את כל הבית כנסת, מממן את הכל, והוא גם מימן את השבתון הזה, את האוכל והכל. אבל לא רואים עליו, בא, שם כיפה מהקופסה, מכירים את אלה? התחלתי לדבר מה זה חזק על שמירת שבת, ואני רואה איך הוא מתפתל בכיסא בעצבים, כאילו איך הוא מעיז להגיד לי ככה בפנים, חלל שבת הרי הוא כגוי, היין שלו יין נסך. בסוף השבתון שנגמר מוצא שבת, אהו אליי כולם, איך התחזקנו וזה, בא אליי מארגן, אומר לי, חבל, כולם באורות, כולם שמחים, כולם מודים לי שהזמנתי אותך, חוץ מאחד. זה אמר לי שלא תעיז להביא את הבן אדם הזה. אני גם לא רוצה להגיד לך איך הוא קרא לך, אבל כבר לא תוכל לבוא לפה יותר. ולהיה לך הזדמנות. אמרתי בלב שלי, עדיף למות מאשר לקבל כסף מאדם כזה. הוא חושב שזה שנותן כסף, אז כולם ירקדו לפי הרשעות שלו. לא רוצים כסף מכאלה אנשים. הבבא סאלי מסתכל על השטרות, זורק חלק מהם בשירותים. אומרים לו, מה אתה עושה כבוד הרב? הוא אומר, זה אי אפשר לקבל ממנו כסף, זה מחלל שבת, זה גנב, זה זה. רואה על הכסף. רואה על הכסף. אני, יש לי רב באמריקה, צדיק יסוד עולם, קרב לגיל 80. שמירה אבסולוטית על העיניים. 40 שנה לא ראה דמות אישה, אני חותם על זה. שמירה אבסולוטית, פעמיים ביום מקווה. רוב היום יושב עם תפילין על הראש. דפוק בקדוש ברוך הוא, אתה רואה את האור קורן מפניו. ולפני שהוא עבר דירה, הוא היום רב של קהילה, לפני שהוא עבר דירה, הוא היה גר בלוק מלידי. אז אני הייתי אוהב לבוא אליו בצהריים, לשבת איתו איזה חצי שעה, שעה כל יום. מדברים קצת דברי תורה, על העולם, על המצב. אז פעם אני מגיע אליו, אני רואה שהוא עומד בתיבת דואר, פותח את המעטפות, מגיע צ'ק נגיד 500 דולר, קורע אותו, זורק בפח. עוד צ'ק, קורע, שם בפח. צ'ק אחר, מכניס בכיס. עוד צ'ק, קורע, שם בפח. אני אומר לו, כבוד הרב, מה אתה עושה? למה אתה קורע את הצ'קים? אומר לי, תלמד, לא מכל אחד מותר לקבל כסף. יש אנשים שאני שומר את הכסף שלהם, שאני לא רוצה מהם כסף. אמרתי לו, מה, כבוד הרב, אבל גם הרשעים, מה, עד שכבר עושים איזה מצווה וזה, לפחות יהיה להם איזה זכות, אולי יחזרו בתשובה. אומר לי, בוא, בוא איתי. מכניס אותי לבית, פותח לי מגירה, 500 צ'קים היה בפנים. שם, בתוך המגירה, מגירה ענקית. אומר לי, אתה רואה? זה כל הצ'קים שנתנו לי מהיום שפתחתי פה את הבית כנסת עד היום. אחד לא הפקדתי. אמרתי לו, למה? אומר, פשוט מאוד, אם עכשיו בא מלנה מהבית כנסת ונותן לי צ'ק, מחר הוא מתחיל לתת לי הוראות מה לעשות בבית הכנסת. תן לזה עלייה, למה אתה עושה מי שברך לחיילים, למה אתה לא עושה מי שברך לחיילים, למה אתה לא עושה מי שברך למדינת ישראל, כל אחד וההשקפה שלו. למה אתה מתיר ככה, למה אנשים לא יכולות להיכנס ככה, למה אתה עושה פה בר מצווה, למה אתה לא עושה פה בר מצווה, למה יש... למה זה קורה בתורה ולא זה? למה הכהן הזה ולא זה? כל אחד אתם יודעים, אפשר לרצות את כולם. ככה אף אחד פה לא יכול להגיד לי מה לעשות. מי שבא, אני משלם פה את כל ההוצאות.
כל הטישו, כל הניקיונות, כל הספרי תורה קניתי, חשמל, הכל אני משלם. אף אחד פה לא יכול להגיד לי מה לעשות. אני מנהל את הבית כנסת הזה 100% לפי התורה וההלכה. מי שלא טוב לו, שיעוף. דבוק בקדוש ברוך הוא, לא אכפת לו, כספים, לא כספים. תבוא עכשיו, תגיד לו, אני אתן לך $1,000,000, תסתכל על אישה לא צנועה דקה אחת. $1,000,000 מזומן, הוא לא מסכים, בשום פנים ואופן, אין על מה לדבר בכלל. מה שלא תגיד, אבל יש אנשים כאלה בעולם, אבל זה אנשים מהדור הקודם. זה למד אצל רבנו לפיאן, אצל גדולי הדור, רב חצקי לוינשטיין, בפונוביץ', אז בימים האלה. היה להם מזל לאנשים האלה, היו קרובים לרב שח, חלק ספרדים, לרב עובדיה, בן ציון אבא שאול, לכל גדולי ירושלים ובני ברק. כשאתה גודל בסביבה של אנשים כאלה קדושים ואתה רואה אותם יום יום, ככה אתה נהיה. וכשאתה גודל בכל מיני מקומות אחרים עם כל מיני ארכיפרכי וכל מה שהולך שם בשכונה, ככה אתה נהיה. כולם יודעים שהאדם הוא תוצר של הסביבה. אז למדנו, קרחת לאישה זה דבר מגונה, ככה השם אמר. לא אני, שלא תגיד לי שזה דעתי. ציפורניים ארוכות, דבר מגונה. בגדים, אישה צריכה להתלבש יפה או לא? לבעלה. לבעלה. מה קורה עכשיו אם היא הולכת ברחוב עם בגדים יפים? מותר או אסור? אסור. מותר, כל עוד זה צנוע מותר, אין איסור. צבעים צנועים, לא צמוד מדי, לא שקוף, לא חתוך. עכשיו יש מודה, אני רואה הרבה דתיות לובשות חצאיות עם שסע. חתוך, שהיא הולכת, רואים את הרגל שלה, זה נגד ההלכה, זה יותר גרוע ממכנסיים. היא חושבת שהיא צנועה, לובשת חצאית, שהיא יורדת עד למטה, אבל זה חתוך. זה לא צנוע, מה זה פה? ויש כאלה שכבר לובשות כביכול ארוך, אבל צמוד לגוף, גם זה לא צנוע. וכל מיני בדים נמתחים, גם זה לא צנוע. וכל מיני כתובות על החזה, I love New York. את מי זה מעניין עכשיו? כל בן אדם ברחוב רואה דברים שכתובים מיד העיניים שלו על מה שכתוב. כי המוח תמיד רואה דבר שכתוב, הוא מיד מתביית עליו. אז מה רואים מפה? שהיא לא יודעת הלכות צניעות. מסכנה, היא חושבת שהיא כזו דתייה וקורא פעילים חצי יום. ויום אחד בחייה היא לא הייתה צנועה לפי ההלכה. שלא לדבר על החציות הצמודות האלה, הקצרות, שהיא יושבת, זה עולה לה לגמרי מעל הברכיים. ואז זה קטסטרופה, זה ודאי שעדיף מכנסיים. בקיצור, רבותיי, דתיות חיות כל החיים שלהם בבלוף ובשקר, והן מכשילות את הציבור. הן נקראות מחטיאות הרבים. אתם יודעים, בגמרא מסכת סוטה עמוד ב', הגמרא אומרת, מזווגים לו לאדם, אמר איש לקיש, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. מה כתוב שם? פרוצה לרשע, צנועה לצדיק. אצל אישה אין רשעית וצדיקה, אין. זה היום המציאו בדור הזה, אומרים צדקת, רשעית, אבל בתורה אין כזה דבר. בתורה יש צנועה או פרוצה, זהו, זה הכל. אם היא צנועה היא צדיקה, אם היא פרוצה היא רשעית, זהו זה. למה? כי זה כבר 80-90% מהתכלית של האישה בחיים. לכן לא משנה, היא תעשה את כל המצוות ותהיה פרוצה, היא נכשלת. היא לא יכולה לעבור במבחן. אצל גבר יש הרבה דברים, שלימוד תורה, שמירת שבת, חסד, ברכות, כל מיני דברים, תפילות, תפילין. אצל אישה, שני הדברים הכי חשובים זה צניעות ושבת. אם יש לה את שני אלה, היא בטוח כבר מעל ציון 90. אם היא צנועה לגמרי ושומרת שבת כהלכתה, 90 כבר יש לה. כל שאר הדברים זה 10%. לכן אם היא מחללת שבת, היא הרי כגויה. ואם היא פרוצה בלבוש, היא מחטיאת הרבים. אין לה דבר קץ. כמה גברים הסתכלו עליה במשך השנים, כל מבט זה עוד עבירה, עוד עבירה, עוד עבירה. יש לה קופת שרצים מכאן עד יפן. מותר להתפלל בכנסת שהשליח ציבור תלוי, אני אגיד לך, יש היום בעיה, יש היום בעיה, יש גברים טובים שמתחזקים ורוצים להיות צדיקים, ואנשים שלהם מורדות, לא רוצות להיות צנועות, מלחמות, כל היום ויכוחים, מריבות, אז הוא נשבר כבר, עוזב את זה. למה שהבן אדם המסכן הזה ישלם בגלל שהיא מורדת בו? הוא כבר אוכל אותה בבית. אם הוא בעד
יש גם גברים טיפשים שהם מסיתים את הנשים שלהם להתלבש פרובוקטיבי. תראי איך את מתלבשת, כמו סבתא. די, נמאס לי כבר, תלבשי את זה, תלבשי את זה. למה את ככה בא לחתונה? מספיק כבר עם הכיסוי ראש הזה, לפחות תקני פאה. יש כאלה גברים. איך הרב עובדיה זעק וגידף כאלה גברים? אחד שאומר לאשתו בכוח, אני אתחתן איתך רק אם תשימי פאות. איזה כללות הרב עובדיה קילל אותם בדרשה. זה בן תורה, זה רשע מרושע זה. מה, אמי רוצה להתחתן עם אחד כזה? דברים נוראים. זה דור חלש, מה אני אגיד לך? תראה, שליח ציבור כמובן חייב להיות שומר שבת. זה אחד. ואחד שהוא לא עובד עבודה זרה, כמובן. ואחד שהוא לא אפיקורס. וזה הבעיה הגדולה. כי בדרך כלל מי שרוצה להיות שליח ציבור, בדרך כלל זה אנשים שהם יודעים להתפלל. היום המחלל שבת לא יודעים לקרוא עברית. אין מחלל שבת היום כמעט בעולם שיודע לקרוא עברית, קל וחומר את התפילה. כל מילה שנייה זה יהיה טעות. פעם אחת הוא יתפלל, יעירו לו 50 פעם, הוא כבר יבין שלא שייך אצלו, אפילו קדיש הוא לא יודע לקרוא. אז אם הוא כבר יודע לקרוא עברית, כנראה שהוא שומר שבת. אבל מה? יש בעיה אחרת, שהרבה אנשים הם אפיקורסים. הם בוטחים בדברים שהשם מתאב. האלוה שלהם זה הממשלה המטומטמת הזאת. האלוה שלהם זה הצבא. האלוה שלהם זה הכסף. אבל הכי גרוע, שהאנשים האלה יש להם אידיאולוגיה נוראית. למשל, מה אכפת לך שהוא הומו? שיעשה מה שהוא רוצה. מה זאת אומרת? התורה אומרת שזה תועבה. לי אין שום בעיה עם זה. אחד כזה אסור לו להיות שליח ציבור. התפילה ודאי לא מתקבלת. למה? הקדוש ברוך הוא אומר שזה תועבה, והוא מצפצף על השם. בשבילי זה בסדר. בשבילי זה בסדר. הבנתם? אחד שמתגלח בתער, אומרים לו אסור. אתה תגיד לי מה לעשות. אני אתגלח בתער, לא אוהב מכונה. אסור לתת לו, יש לי הציבור, פורק כל אחד, אחד שאוכל נבלות וטרפות. אתה רוצה שהוא יהיה הנציג שלנו בעיני השם? אבל האמת זה בעיה, בעיה, למה? מקומות שיש ישיבה, אז כולם צדיקים שם כמעט. אבל מקומות כמו בת ים, חולון, יבנה, אני יודע מה, תל אביב, איזה ציבור בא לבית כנסת? אנשים, אנשי עבודה, לא אנשי ספר, לא למדנים, לא אנשים שקשורים חזק לתורה, וממילא כמעט אצל כל אחד תמצא איזה בעיה. זה מתגלח בתער, זה יש לו טלוויזיה בבית, זה כל היום רואה סרטים של הוליווד, זה אשתו מסתובבת ברחוב בלי בגדים, זה הילדים שלו בבית ספר פאבליק, בית ספר חילוני. אחד כזה מותר לו לתת לו להיות שליח ציבור? הילדים שלו בבתי ספר של כופרים, לא אכפת לו שהילדים שלו יגדלו ויהיו שמאלנים שונאי השם, לא מפריע לו. איך אפשר לתת לאחד כזה? אבל זה בעיה, אצל כל אחד תמצא משהו. לכן, במקומות כאלה צריכים לבחור שניים, שלושה אנשים שהם בטוח צדיקים ויש להם הרבה תורה והם אוהבים ללמוד תורה ואתה יודע, האישה היא צנועה ואין להם טלוויזיה בבית ואם אפשר גם טלפון כשר עוד יותר טוב ורק להם להיות, לתת שליח ציבור. זה לטובת הציבור! שליח ציבור זה לא פרס, זה עול! עול! אתה מכשיל את כולם! בגללך אנשים חולים ימותו! בגללך אנשים שאין להם זיווגים יישארו עוד 5 שנים רווקים. בגלל שכשהוא מתאהב אותך, מתאהב את המעשים שלך, מתאהב את השקר שלך ואת הגזל שלך ואת החוסר צניות שלך, וזה שאתה חי משתך בלי מקווה, וכל היום רואה את השמאלנים האלה מול המסך בטלוויזיה, והתרבות שלך, החיים שלך זה רק ספורט וכדורגל ושטויות, אתה עולה לדוכן להתפלל, בגללך כולם נדפקים. אז מה אתה צריך את האחריות הזאת? להפך, תהיה ענב, באים להציע לך להיות שליח ציבור, לא, לא, אני, אין לי כל היום. תן לו, הוא צדיק. מה אתה מתנדב? זה לא פשוט. היה הרב סימן טוב עליו השלום, בברוקלין היה לו בית כנסת, והיה שם רק שליח ציבור אחד, 20 שנה, רק הוא. הוא לא פספס אף פעם תפילה הבחור הזה. רק הוא היה מתפלל, אף אחד אחר לא יכול לקבל, לא אחד שיש לו השכרה, שום דבר. שאלתי פעם, אני זוכר לפני 25 שנה, שאלתי, למה רק הוא מתפלל? אז בטמטומי עוד לא הבנתי. אמרו לי, ככה הרב אמר. למה? הרב חכם. אמר, מה, כל אחד שיבוא, אני אעשה לו חקירה מי הוא, מה הוא?
יש לך טלוויזיה בבית, אין לך, יש לך ככה, יש לך ילדים, יש לך גויה, יש כאלה אנשים שניים באמריקה גויות. הוא בא רוצה להיות שליח ציבור, אשתו בכלל גויה בבית. או שעברה גיור רפורמי. אתם יודעים על מה מדובר, לא? גויה גמורה. אז מה אנחנו רואים מפה? כיוון שאני בתור גבאי עכשיו אתחיל לחקור כל אחד ואחד, בוחר לי שניים שלושה, כי לפעמים הוא לא בא, אז שיהיה את השני, שיהיה שניים שלושה, והם מקובלים על כולם, שהם אנשים טובים ויראי שמיים, ולטובת כולם רק הם מתפללים. ואם אפשר שגם יהיה להם קול יפה, זה טוב, כי הקול היפה פותח לאנשים את הלב. הוא יודע על השיר יפה וזה, קצת בקדישים, בתפילה של שבת, על אחת כמה וכמה שזה טוב. אבל אם חלילה זה שיודע על השיר יפה הוא רשע, וזה שיש לו קול של צפרדיה הוא צדיק, כולנו נשמע תפילת צפרדיה ולא תפילת זמיר רשע. שומעים? איך אמר לי אבי עליו שלום? כשאין זמיר, גם עורב יחשב לזמיר. אין ברירה. אין עכשיו זמיר, נביא אחד שעם קול של עורב. אבל לפחות צדיק. אבל אם יש עורב צדיק וזמיר צדיק, אז עדיף הזמיר. אותו דבר, לפעמים יש לך בית כנסת ליד הבית, אבל לא בית כנסת כשר. אין מחיצה. אנשים שם מדברים, הרב שם מודרני, מקולקל, אבל זה בלוק מהבית. ויש בית כנסת חצי שעה הליכה. כולם בני תורה, אברכים, רציני, רב, תלמיד חכם, נותן דרשות, חזן ירא שמיים. חצי שעה או שתי דקות. רוב האנשים עצלנים, נכנסים שתי דקות, במיוחד בקיץ עם הלחות והחום, אבל זה טעות. עדיף ללכת לבית כנסת כשר, לפחות התפילה מתקבלת שם. וזה גם מקבל שכר הליכה על כל צעד וצעד. שכר הליכה. טוב, זמננו כבר כמעט אזל. תנו לי רק עוד דבר אחד ונסיים. אז באמת, מסקנה, השם עשה כל שביכולתו מצד אחד להתיר לך את החטא הזה, כי הוא יודע שלא תשמע ואתה תעשה את זה בכל מקרה. אבל שם לך סייגים וגדרות כדי לעזור לך שתחזיק בסוף מעמד. מה העניין? כי ברגע שאני מתיר לך, יורד לך היצר הרע. אתה יכול לעשות, אבל תדע שכך וכך יהיה. או, אז כבר לא כדאי. ועובדה שגם גדולי העולם עשו את זה ושילמו על זה מחיר יקר. דוד המלך זה כבר מספיק, לא צריך יותר דוגמאות. טוב, בכל אופן, רבותיי. אם הוא התיר את זה, אני אומר את זה שאתה אישה, הגויה. אומר את זה הוא התהיל, אז מה שהוא אומר, כל השאר שהוא רוצה שאנחנו נעשה, אז הוא כן יכול להינעקות. כאילו זה משתבר. יפה, אמרת מדויק בדיוק. שדווקא בעניין הזה, עכשיו שים לב, אם זה היה גויה שחיה בעיר, לא בזמן מלחמה, אין שום היתר. מתי היתר? רק בזמן שאתה בקרב, רחוק מהבית, חודשים, אתה שם, אין לך אישה, אשתך במקום אחר, כל מיני דברים, אז הוא התיר את זה. לא עכשיו, הוא חי פה ואיזה אוקראינית, הציפו פה את הארץ בגויות. מה, הנה, יש שטיפת תואר. מה פתאום? דרך אגב, אחד הסיבות לזה הוא גם שאם בן אדם היה עובר את העבירה באיסור, לא ביתר, זה היה מביא כתרוג על כל הצבא וכולם היו מתים במלחמה. כי הרי מה כתוב פה? מי שבנה בית, ולא חנכו, ילך הביתה, לא יצא למלחמה. ובסוף מה כתוב? מי האיש הירא ורך לבב, נכון? גם כן לא הולך למלחמה. מסבירים המפרשים, מה זה ירא ורך לבב? שיש לו עבירות. כגון מה? דיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. שם תפילין של היד, בירך, פתאום איזה מישהו אמר לו, מתי מתחילה התפילה? עוד שתי דקות. ואז הוא שם של הראש. דיבר בין תפילין לתפילין, השם ירחם, זהו, הוא כבר אחד כזה יכול למות במלחמה, ואז יגרום לרפיון אצל כולם, ויהיה תוהו ובוהו. כי השטן בזמן המלחמה מקטרג. עובדה שהרי הרבה אנשים אומרים, מה זאת אומרת, מה אם עכשיו הוא ילך למלחמה, אם הוא צריך למות, הוא ימות בבית שלו, הוא ימות בקרם שלו. הוא צריך ללכת למלחמה למות? התשובה היא כן. כי במלחמה זה מקום של סכנה, והשטן שם מקטרג. ולכן אם בן אדם הולך לשם עם עבירות, אף על פי שהשם לכתחילה לא תכנן שימות,
עצם המעמד של הסכנה והכתרוג גורם שתמות, כי השם לא מוכן לעשות עבורך נס גלוי. אבל כשאתה בבית, זה לא בגדר נס גלוי, אין פה עכשיו יריות וזה. זה כתוב ששלוחי מצווה אינם ניזוקים בהליכתם ובחזרתם, אלא אם כן שכיחי הזקה, אלא אם כן זה מקום שידוע ששם הורגים ורוצחים ויורים ודוקרים ושודדים. מקום כזה, גם שאתה עכשיו הולך לדבר מצווה, אתה יכול להיפגע. מה רואים מפה? שבמקומות שמועדים לפורנות יש יותר סכנה, ולכן הסטייפלר אומר שאתה עכשיו חלילה צריך איזה ניתוח מסובך, קח את הרופא הכי טוב. אז אתה תגיד, מה אם אני אקח רופא בינוני פלוס, מה יש? מה אני, האם זה הרי החיים ומוות זה במלא ביד השם? מה, הרופא הוא זה שמציל אותי? זה השם מציל אותי. אומר הסטייפלר, יש אנשים שהתקמצנו ולקחו רופאים לא טובים ובגלל זה הם מתו. זה לא היה רצון השם שהם ימותו, הם הביאו על עצמם את זה. רצו לחסוך כסף או זמן או לא יודע מה, לקחו רופא מפקיסטן ושלחו אותם לפקיסטן. זה מה שקרה, במקום לקחת רופא טוב צריך לקחת רופאים טוב, אף על פי שהטוב שברופאים לגיהנום. מכל מקום, אם השם רוצה שתחיה והרופא יודע מה הוא עושה, יש לך סיכוי. ואם אתה לוקח רופא חפר, אין מה לעשות, השטן קטרג והרופא לא יודע מה לעשות. וזה קצת אומנם קשה להבין איך זה ייתכן, כי הרי אם השם רוצה שתחיה, דווקא הרופא הוא הסיבה שתמות. אבל הסטייפלר אומר את זה, לא אני. זה אביו של רב חיים קניאבסקי, בעל רוח הקודש ודאי. היה לו רוח הקודש, גאון הגאונים, והוא היה גם תקיף. רב חיים קניאבסקי היה עדין נפש ביחס. הסטייפלר היו אנשים רועדים ממנו. כל מי שהיה נכנס אליו לחדר בבני ברק היה מוריד את הכובע, מכסה את המצח. כל בן אדם שנכנס הוא היה מביט לו במצח ויודע עליו הכל, במקום. ואנשים מעידים שהם נכנסו לשם עם מישהו והוא התחיל לשאוג, תוציאו אותו מפה. זה הולך עם השתי, זה ככה, זה ככה, הכל הוא רואה על הבן אדם. וזה הסטייפלר הקדוש. אלה אנשים שרק היו נראים אנשים, אבל במציאות הם הרבה הרבה מעל מלאכים. ולדעבוננו הרב כבר לא נשארו כאלה אנשים בעולם, זהו. אנחנו עכשיו לקראת הסוף, נשארו עוד כמה זקנים מהדור הקודם שהם עדיין גדולי תורה, ונגמר. ועכשיו זה, דרך אגב, זה גם אחד הסימנים לביאת משיח. אין בן דוד בא עד שלא יכלו חכמים מן הדור, או עד שלא תכלה פרוטה מן הכיס. אז אני, אז אחד שאל אותי, מה, איך יהיה מצב כזה שכולם יהיו עניים מרודים? כולם? יש פה אנשים מיליארדרים, יש להם נכסים ב-30-40 מיליארד, מה עכשיו, מה, גם להם תכלה פרוטה מן הכיס? התשובה היא כן. לא כתבו שתימחק ולא יישאר לך שום רכוש, שתכלה פרוטה מן הכיס, לא יהיה כסף מזומן. ומה זה? הבנקים לא יתנו לך להוציא כסף. זה קרה בארגנטינה, זה קרה ביוון, זה קרה בכמה מדינות. בלבנון, הבנק אכל לאנשים את כל הכסף. כל מי שהיה לו כסף בלבנון, הבנק אכל להם את כל הכסף. מיליונים, מיליארדים, אנשים היה להם בבנקים, אין כסף. הממשלה לקחה את כל הכסף. עכשיו מדברים על לעשות כרטיסים, שלא יהיה מזומן. אתם יודעים, כל מה שקורה בארצות הברית, כעבור שנה מקסימום קורה פה. בארצות הברית, המס הכנסה, IRS, החמדנים האלה, שאין להם גבול לחמדנות שלהם, רוצים שלא יהיה יותר כסף מזומן. שרק כרטיסים יהיה. מה הפירוש? כל פעולה ופעולה הם רוצים לראות למי יש כסף, מה נכנס, מה הלך, שבכל מצב הם לוחצים על כפתור, מוציאים עליך דוח, כל דולר שעבר לך ביד, הכוונה בכרטיס, הכל רשום אצלם. אין יותר להחביא מזומן וזה, אין. אז אני אומר, עכשיו תאר לך מה יהיה פה. אני אומר, אם הם עושים את זה, שיעשו, אבל שיורידו את המס הכנסה ל10%. יהיה להם עכשיו פי 50 יותר הכנסות. כל אלה שמעלימים, כל האלה, יש המון שמעלימים מיליונים, בלי סוף. לא משתלם להם לתת 50%. אבל אם הם יגידו, למה אין מזומן? בסדר, אני מסכים. תעשו, אבל תורידו ל10%, שבן אדם משתלם לו לעבוד. הרוויח 1,000, נתן 10% מעשר.
אבל אין להם גבול. 50% לוקחים לאנשים, 60% גם שמעתי. אין לה דבר סוף. אז אנשים, הם מאלצים את האנשים להיות רמאים. אבל אם הם יקחו סכום הגיוני, לאף אחד לא ישתלם לרמות. כי לרמות זה כלא, זה כנסות, זה משפטים, זה עורכי דין, מי צריך את הכאב ראש הזה? אז בן אדם אומר, אין שום בעיה, הנה קחו 10%, תדעו על כל פעולה. דרך אגב, הרבה אנשים יפסיקו למות פה מהתקפי לב ומחרדות. אחד הסיבות זה השלטון. השלטון מטיל למה על האנשים שלא לצורך. כולם חיים פה פוחדים. זה מעלים, הוא ככה, זה מעם, זה. אז כל האנשים הם כל הזמן בלחץ. כל טלפון הוא בלחץ, כל אימייל הוא בלחץ, פותח את הדואר, רועד לו הלב. שמע על איזה מישהו שנקרא לחקירה, שבועיים הוא על כדורים. זה מה שקורה. דרך אגב, יש להם גם קו טלפון, הם קוראים לזה מלשינון. אתם יודעים מה זה מלשינון? פה, אני מדבר על פה. אתם יודעים מה זה מלשינון? תתקשר, תלשין על אחיך, תגיד לנו כמה הוא מעלים, תקבל 10%. תראי מה הם עושים. במקום לעשות אחווה בעם, במקום שיהיה ואהבת לרעך כמוך, עושים פירוד ושנאה ושוברים משפחות בשביל התאוות ממון החמדנית הזאת שלהם. זה מותר כזה דבר? טוב, רק בואו נסיים רבותיי. הקדוש ברוך הוא מבקש מהאבא ואמא שיצא להם בן סורר ומורה, הוא בגיל 12.5, עוד מעט יש לו בר מצווה, הוא ירד מן הדרך. כל היום אוכל סטייקים, שותה יין איטלקי משובח, משמין מרגע לרגע, איננו שומע בקול אביו ואמו. הם צריכים להסגיר אותו ליד של סנהדרין. וסנהדרין מה יעשו לו? יוציאו אותו להורג בסקילה. זה אחד הדברים הכי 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 תמוהים בתורה. א', ממי מבקשים להסגיר את הילד כדי שיוציאו אותו להורג? מאמא שלו. אמא מוכנה למות, העיקר שלא ייגעו בילד שלה. רוב האמהות, תגיד להם, אחד צריך למות, את או הבן שלך, ייקח אותי. פה באים אומרים לאמא, יש לך בן קצת שבאבניק, קצת ברדקיסט, בואי מהר תלשיני עליו לבית דין, שלמה עוד מעט הוא יהפוך לשודד, זה כמו נרקומן, הוא צריך עכשיו כסף לסמים, זה רק עניין של זמן עד שהוא יתחיל לשדוד ולגנוב ולפרוץ למכוניות. אז אם הוא יתחיל לשדוד, זה גם ייגמר ברצח, כי זה המציאות, יבוא לשדוד מישהו, ייתן לו מכה, הוא ידקור אותו, זה ייגמר ברצח. מוטב שימות זכאי ולא ימות חייו. אבל זה פלא פלאים. בישמעאל, שאמרו לו המלאכים לקדוש ברוך הוא, זה עומד להשקות את בניך במים עם מלח, שהם יהיו צמאים, עומדים למות, במקום להביא להם מים, מביאים להם מים עם מלח, כדי שימותו יותר מהר. הרשעים האלה, הישמעאלים, אתה נותן לישמעאל לחיות? מה הקדוש ברוך הוא ענה? באשר הוא שם. אני שופט אדם איפה הוא היום, לא איפה הוא יהיה בעוד כמה שנים. אפילו שאני רואה בעוד כמה שנים הוא יהיה רשע גדול ויעשה דברים נוראים, כרגע הוא חייב מיטה, לא, אז הוא חי. אז למה פה בבן סורר הוא מורה, כרגע הוא לא רשע, אז למה פה צריכים כן להרוג אותו? אז היית הורג את ישמעאל, היית חוסר הרבה צער, הרבה הרבה צער בעולם, לא רק ליהודים, לכל העולם. תאר לך שהיית יכול לעלות על מטוסים בלי בדיקה, ולא צריך כל דבר, ואין לך, אתה לא יכול להביא מים על המטוס, וכל הבדיקות האלה, ועוד פעם בדיקה, ותפתח את המזוודה. רק זה לבד היה שווה חיים גן עדן. כל הבדיקות, כל הבדיקות בתיקים, כל החרדות ברחובות, כל מכונית שמתקרבת ובלחץ. לא, כל זה לא היה. לא היה, לא היה טרור, לא היה את כל, כל הכספים של המדינה הזאת הולך על ההגנה מפני הישמעאלים. אם לא היה היום ישמעאלים, זו הייתה מדינה לא רק הכי עשירה בעולם, היא הייתה פי 100 יותר גדולה מארצות הברית, מבחינה כלכלית, ושוויץ. כל מה שאוכל אותנו זה כל טיל 100,000 דולר. כל טיל שירו כיפת ברזל 100,000 דולר, ירו מאות טילים, 100,000 דולר לטיל. כל טיל של חיל האוויר באימונים, בזה, הכל 100,000 דולר כל טיל, 150,000, זה מיליארדים של דולרים. רק כל שנה, רק כדי להתמודד עם הישמעאלים.
וכל הכסף נשרף. זה גם הסיבה שמשלמים פה כל כך הרבה מיסים, מע"מ פה 17%, בארצות הברית 8%. וגם שם גנבים, גם שם חמדנים. 17% הורג את הבן אדם, בן אדם קונה משהו ב-$10,000, $1,700 משלם מס על דבר שהוא קנה, איזה ספה, שניים. דברים לא נתפסים, זה כל זה ישמעאל. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מתחרט על שברא את ישמעאל. אבל זה רק מטאפורה, אין כזה דבר אצל הקדוש ברוך הוא מתחרט. אבל כדי לסבר לנו את האוזן, שבאמת הרבה רע בעולם יצא מהדבר הזה. אבל הקדוש ברוך הוא, ראיתם שהוא אמר, כרגע לא מגיע לו מיטה לישמעאל. אין מה לעשות. אבל בבן סורר ומורה, מה אומר הקדוש ברוך הוא? מוטב שימות זכאי ולא ימות חייב. אז מה התשובה לזה? התשובה, קודם כל, הגמרא אומרת שלא היה מעולם בן סורר ומורה. לא היה. כל הפרשה הזאת, היא נועדה ללמד מוסר. מעולם לא קרה כזה דבר. א', לא היו כאלה נערים. איזה נער שודד ואוכל בשר בזמנם? לא היה. אבל הקדוש ברוך הוא רצה ללמד כאן יסוד חשוב. קודם כל אני שואל אתכם, אתם מכירים אמא שתסגיר את הבן שלה שיקבל סקילה? לא מסתבר שיקרה כזה דבר. אבל יש כאן יסוד חשוב, תדעו. תגידו לי, רוצח, איך מוציאים אותו להורג? איך מוציאים בתורה רוצח? סייף. סייף. כמה זמן זה לוקח למות בסייף? 2 שניות. ומת. זהו. סקילה זה תהליך של שעות. מלבישים אותו באיזה חלוק, כמו פיג'אמה כזאת, לוקחים אותו בעיר, כולם עומדים בצדדים, בוכים, צורחים, אשתו, הילדים, האבא שלו, אחים שלו, השכנים, הרב, כולם בוכים, כולם ככה, והוא בלחץ. עוד שנייה הולכים לזרוק אותו מהר ומגלגלים עליו איזה סלע ענק, ואחר כך פוצצים לו את הראש עם אבנים. פחד מוות. נסו רגע לדמיין את זה. רק מעצם המחשבה. אמנם אני יכול לנחם אתכם, זה כמעט ולא קרה מעולם. הגמרא אומרת, בית דין קטלנית, פעם ב-70 שנה הוציאו מישהו להורג, וזה גם בכלל לא בטוח שזה היה בסקילה. יכול להיות שמעולם לא הציעו אף אחד להורג בסקילה. מעולם. אז איזה חילוני שאל אותי פעם, אז למה יש את זה בתורה אם זה מעולם לא בוצע? זה כן סקילה. הגמרא אומרת, עונשים של בית דין שאי אפשר לבצע בגלל שאין סנהדרין, הקדוש ברוך הוא בימינו מבצע. תאונת דרכים זה סקילה. חנק זה במקום חנק. שריפה וכל הדברים שיש שם שריפות זה שריפה. וסייף זה עיריית אקדח, חודרת לגוף או דקירה או איזה רסיס. זה נקרא סייף. אז הקדוש ברוך הוא עושה מוות דומה למה שהיו עושים בבית דין. אבל בבית דין כמעט ולא הוציאו להורג. החכמים, דרך אגב, עזבו את לשכת הגזית בבית המקדש ועברו ליבנה. למה עברו ליבנה? כיוון שאמרו, כתוב בתורה, מעת מזבחי תיקחנו למות. זאת אומרת, אחרי שנגמר הדין שלו בלשכת הגזית בבית המקדש, שזה ליד המזבח, משם ישירות לוקחים אותו למות. לא נותנים לו עוד איזה יומיים להירגע. ישר למוות. אז מה עשו החכמים? ראו שהתחילו להתגבר הפושעים והם יתחילו עכשיו לאלץ להוציא אנשים להורג, עשו תרגיל. העבירו את הסנהדרין ליבנה. עכשיו גם אם רוצים להוציא מישהו להורג, אי אפשר לקיים את דברי הפסוק. כי בפסוק כתוב מעת מזבחי תיקחנו למות. והמזבח הוא בירושלים, לא ביבנה. אז ממילא נשאיר אותו שהקדוש ברוך הוא יטפל בו. באמת, אז איזה חילוני שאל אותי, אז אם באמת לא הוציאו אנשים בסקילה להורג, אז מה עכשיו יש כל כך הרבה מסכת סנהדרין על סקילה וזה ופה מה זה? אז אמרתי לו, תשמע, אני אגיד לך מה. כשאתה קורא בתורה מה השם אמר לעשות למחלל שבת, ואתה רואה מה בורא עולם סובר שמגיע לך, על זה שאתה מדליק אש בשבת, שיפוצצו לך את הראש עם אבנים בגודל של מילון, זה מה שמגיע לך, אם יעשו לך את זה או לא, זה לא רלוונטי. לא רלוונטי בכלל.
עצם זה שאתה עכשיו מסתכל על עצמך במראה ואתה אומר, תראה אני מה נהייתי, זה שנותן לי חמצן ומחיה אותי ונתן לי חיים ואישה וילדים ובית, אומר בפנים שלי, תורה שלו, שצריכים פוצץ לי את הראש באבנים. איך אני יכול להסתכל על עצמי במראה? איך? בושה נוראית. הוא היה באלם, הוא לא ציפה לכזאת תשובה. הוא לא ציפה. שלמה מאיים עליך בעונש, שהחוק אומר שעל כזה דבר ודבר תקבל עונש מוות. אם ביצעו את זה או לא, זה רלוונטי? עצם זה שהחוק במדינה הזאת אומר שעל דבר כזה אנחנו נתלה אותך או נוציא אותך להורג, ועצם שאתה רואה שככה במדינה הזאת, ככה סוברים שמגיע לך כזה דבר, זה לבד צריך להרתיע אותך. אז רבותיי, מעולם לא היה בן סורר ומורה, לא היה כזה דבר. וגם אם ממיתים מישהו בסקילה, מה עושים אחר כך? בזה לא נגמר הבושה. צריכים לתלות אותו על העץ, כמו שצולבים אנשים, תולים אותו על העץ. וכמה זמן הוא יהיה תלוי על העץ? כמה זמן הוא יהיה תלוי? עד הבוקר. לא תלין, אסור, לא עד הבוקר, עד השקיעה, עד שנייה חושך. אסור להשאיר את הגוף, הגופה תלויה עד הבוקר, אסור. למה? פשוט מאוד, החיות יבואו ויוכלו אותו, ובבוקר הוא יהיה לו חצי פנים, וחסר לו עין, והבטן שלו כבר מלא חורים, יבואו רובים, יבואו נחשים, יבואו דובים, יבואו כלבים, כולם יבואו ויוכלו אותו. ואז זה חילול השם, כי האדם נברא בצלמו של אלוקים. זה כמו שעכשיו יש שני תאומים, הרש"י מביא שם, שני תאומים, ואחד מהם עכשיו בזוי וקרוע ואכול, זה עושה בושה לתאום השני. כאילו שעכשיו כולם ראו את הדמות שלך ככה תלויה וזה, זה בושה גם להוא. אז אותו דבר, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, ברגע שעכשיו יקרה כזה דבר, הוא יהיה תלוי ויבוא ויאכלו אותו, וכל אחד יעבור ויצביע עליו, תראה וזה, אז זה בעצם ביזיון לקדוש ברוך הוא. כי האדם נברא בצלמו של השם. ועוד דבר אחרון, וממש סיימנו עוד שתי דקות, כתוב, לא תראה את חמור אחיך או את שורו נופלים בדרך והתעלמת מהם. הכם? תקים עמו. יש לך עכשיו, פה כתוב חמור אחיך. בפרשת משפטים כמדומני כתוב חמור שונאך. שונאך, אחד שאתה שונא אותו. עכשיו, אתה חמור קרס, שמו עליו סקים של קמח, הוא לא יכול כבר לעמוד במשקל. בעלייה, בום, נפלו לו הרגליים האחוריות, והוא לא יכול לקום. צריכים להוריד את המשקל, לעזור לו לקום, ואז להוריד, נשים פחות משקל. השאלה היא כזאת, המצווה הזאת היא למען החמור או למען אחיך? על מי השם רחם פה? על היהודי שהחמור שלו קרס והוא תקוע עכשיו בדרך ואין מי שיעזור לו? או על צער בעלי חיים? מה אתם אומרים? אם זה היה צער בעלי חיים, לא היה צריך להיות כתוב חמור שונאך. כי מה אכפת לי, שוני או לא שוני, אני עושה את זה עבור החמור. לכן כתוב שונאך, שתדע שאין קשר לחמור. אמנם יש צער בעלי חיים, אבל לא מחייבים אותך להיות עבד של חמור עכשיו, ללכת לטפל בו, כן? שהוא יטפל בו, הוא בעל החמור. אז תשמעו דבר מדהים, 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 מדהים. אותו דבר, דרך אגב, מיד פה בהמשך כתוב, שאם החמור של, השור או השה של חברך הלך לאיבוד, אתה צריך ללכת ולהשיב לו. ואם החבר שלך גר רחוק מאוד, בעל החמור, לא מצפים לך עכשיו שתיסע שבוע עד אליו. אתה צריך לקחת אותו אליך הביתה, להיות בייביסיטר שלו, להכיל אותו, לטפל בו, לרחוץ אותו, עד שתהיה הזדמנות להחזיר אותו לבעליו. זאת אומרת, אסור אסור להשתמש בו, מותר ליהנות מהצמר והחלב שלו עבור העלות של לטפל בו, בזמן שהוא אצלך. אז עכשיו השאלה היא כזאת, הקדוש ברוך הוא אומר, לא תתעלם, אסור להתעלם. אומרים החכמים, אם על חמור של חבר שלך או השונא שלך
אין לך רשות להתעלם מהנשמה שלו, אתה יכול להתעלם? חבר שלך מחלל שבת, חבר שלך מדבר לשון הרע, חבר שלך מדבר בתפילות, חבר שלך מתלבש לו צנוע, אשתו וכו'. איך אתה מתעלם מזה? מהחמור הארור הזה שלו, שלא שווה 100 דולר, אסור לך להתעלם. לך עכשיו שעות ברגל, תמשוך את החמור, תביא אותו הביתה, תפל בו חודשיים, עד שתמצא את הבן אדם. אז מה יהיה עם הנשמה שלו שהיא הולכת עוד שנייה לאבדון עולם? במילים אחרות, זה מקור בתורה לחיוב לעשות קירוב וזיכוי הרבים. פה אתה רואה מפורש, מקל וחומר. אם מחמור שונחה אסור להתעלם, מהנשמה של האוהבים שלך מותר להתעלם? בקיצור, כולם מצווים לעשות כל שביכולתם להחזיר יהודים בתשובה. איך? כל אחד לפי יכולתו. אחד עני, הוא לא יכול לתת כסף. אז אם הוא יכול לדבר, אז ידבר וישכנע אנשים, או שישלח להם קישורים לסרטים שמחזירים בתשובה, לדרשני אמת, שמדברים חזק ומזעזעים את הבן אדם להשתנות. ואם אין לו שום מכשיר וגם אין לו כסף, אז שיארגן שיעורי תורה בבית כנסת, בשכונה, זה כן הוא יכול. נשים קצת פליירים, מודעות, אני יודע. ומי שיש לו כסף, יתרום הרבה כסף לזה. לדיסקים, ל-USB, לכל מה שמקרב אנשים להשם. ואין דבר יותר משתלם מזה. בעולם הבא יש מחלקה מיוחדת בגן עדן, שזה מעל הכל, לאלה שעשו זיכוי הרבים. ובזה נסיים, אומר חובות הלבבות, חובות הלבבות לפני קרוב ל-1,000 שנה, שמי שמחזיר יהודים בתשובה, ושימו לב, להחזיר יהודים בתשובה זה לא רק להיות דרשן חזק שמוכיח ומחזק, זה כל המסעים לו, כל המסעים לו, הצלם והנהג והגבאי שמארגן את השיעור וזה ששולח את המודעות, ואפילו אלה שבאים לדרשה. כל מה שאמרתי מובן, הם מסעים לדרשה, אבל מי שבא לדרשה, איך בדיוק הוא מזכה הרבים? פשוט מאוד, אם אף אחד לא היה מגיע, הדרשן היה בא, רואה בית כנסת ריק. מה היה עושה? מתקפל ונוסע. נמצא שבזכות מי יש דרשה? כל אלה שתרחו ובאו. הרי יכל להיות פה היום עוד 200 איש, אבל הם לא רצו לבוא. אמרו, מה אכפת לי, אני אראה את זה ביוטיוב. עוד יומיים שלוש, אני אראה את זה שם, מה אני צריך לבוא? אלה שכן באו, הם נהפכו לשותפים לקיום המצווה. כל מי שיראה את זה בהמשך והתחזק, הם מקבלים על זה שכר. נמצא שמי שבא לדרשה בחי, לא רואה את זה במסך, בבית, או לא רואה את זה אחרי זה ביוטיוב או על איזה דיסק. מי שבא לדרשה עצמה של מישהו שמחזק וגורם לאנשים לחזור בתשובה ולהתקרב, הם נהפכים לחלק אינטגרלי מהדרשה. וכל מי שבעתיד יתחזק מהדרשה הזאת אונליין, באינטרנט או בדיסקים או בכל מקום שהוא, הם גוזרים על זה קופון, וזה הרבה לא יודעים. יש אנשים פה בשכונה מעבר לכביש, מה אני אראה את זה מחר? מה אני עכשיו צריך לבוא שבת שעתיים בבית כנסת? אני אראה את זה ביוטיוב, טיפש. דרשה אחת שבאת ישירות יכולה להיות שווה כמו 200 דרשות שאתה רואה אונליין. מבחינת הלימוד תורה זה אותו דבר, זה שעתיים, זה שעתיים. אז כל שעה לימוד תורה, אומר החפץ חיים, זה 60,000 מצוות. שעתיים דרשה או שעתיים וחצי זה 150,000 מצוות. זה כל אחד מקבל, מי שבא ומי שרואה את זה במחשב. אבל מי שבא פיזית, הוא מקבל גם על כל אחד ואחד אחר שיראה את זה בהמשך. 150,000 על זה ועל זה ועל זה ועל זה, וככל שהמספרים עולים, נגיד יש לך 10,000 צפיות, כל אחד מהם מביא לך 150,000 מצוות. זה יותר טוב פי מיליון לזכות בלוטו. פרי מעל עליו. ודאי, פרי מעל עליו, בדיוק, זה המקור. משלם לאדם כפרי מעל עליו. אומר החובות הלבבות, אפילו הנביאים השלמים שהגיעו למדרגה הכי שלמה של בני האדם, לא יגיעו למדרגת מי שמזכה את הרבים. שמעתם? הנביא ישעיה, הנביא יחזקאל,
חגי, עמוס, יואל, כל הנביאים, ירמיה, לא מגיעים מבחינה רוחנית, מבחינת בן אדם, או פי מיליון יותר טוב מאיתנו. אין מה להגיד, קדושה, תורה, הכל, ודאי, אין מה להשוות בינינו לבינם. אבל מבחינת זכויות, מי שזיקה אחרים והביא הרבה אנשים להתקרב לקדוש ברוך הוא, עולה על מדרגת הנביאים. זה אומר חובות הלבבות, זה פצצת אטום. עולה על מדרגת הנביאים השלמים. אין אהובה יותר מהקדוש ברוך הוא ממנו, אין. בכל העולם. וכל אחד מכם יכול להיות במדרגה הזאת. זה מה שאני מנסה לעודד אנשים, לארגן שיעורים, להביא אנשים, לתמוך בדיסקים, לתמוך ב-USB. אתן לכם דוגמה, ה-USB הזה, רק שתבינו. אני עושה אותו בסין, עולה לי בין 5-6 דולר, תלוי בשער הדולר. יש פה מעל 1,000 שעות דרשות. אין מציאות כזאת, אין, שבן אדם חילוני יקבל את זה ויתחיל להקשיב לזה ולא יחזור בתשובה. אין אפשרות כזאת. זה לא משאיר לו, רק צריך שישמע, זהו. יש כאלה יקחו את זה ויזרקו. אבל אם מישהו כבר הכניס את זה והתחיל לשמוע, דרשה ראשונה, תורה ומדע. כל ההוכחות. עכשיו היה לי בסמינר בירושלים, אחד נראה שמאלני, כבד מאלה המבוגרים, שהיית אומר עם אחד כזה חבל לפתוח בשיחה. פלטי שהוא בא לסמינר. כל דבר שואל ומאיר, ואתה רואה מהשפת גוף שלו תבוז. אמרתי, מי שיכול להחזיר אחד כזה בתשובה, מגיע לו פרס נובל של כל הדורות. זה בלתי אפשרי כזה דבר. אתם מכירים את אלה על מה אני מדבר? לא היית מאמין. בסוף, מוצאי שבת, הוא תפס אותי ליד המעלית. הוא אומר, אני רוצה להגיד לך, אני מאוד מאוד נהניתי מכל מה שדיברת. הפתעת אותי. לא ציפיתי לכלום פה. באתי לראות כמה אתם הדתיים עלובים, ואיך אתם מרמים אנשים ושוטפים להם את המוח. אבל האמת, השארת אותי עמום. ככה הוא אמר לי. שלפתי, היה לי מזל, ה-USB נשאר לי, מה שחילקנו שם. אמרתי לו, אם אני אתן לך USB עם כל הדרשות שלי, אתה תקשיב? בשמחה רבה. נקח את זה, זהו זה. זה חוזר בתשובה, למה? עכשיו שהוא התלהב מהדרשות בסמינר, הוא כבר יכניס את זה בבית. תן לו 4, 5, 6 דרשות, בן אדם מבין שכל החיים שלו זה טעות. בשביל 5, 6 דולר, כל בן אדם שמקבל את זה כמעט ודאית חוזר בתשובה. מי הטיפה שלא ירצה לתמוך בכזה דבר? תגידו לי אתם. מי? יש אנשים פה עשירים כקורח. ישר הוא צריך להגיד, אני עושה 5,000 כאלה, ואני גם אשלם לאנשים ללכת ברחובות ולחלק את זה אפילו. כל אחד שחוזר בתשובה זה מיליארדים של מצוות מוכבאים לך לחשבון. כל יום שמניח תפילין בא לך, כל שבת שהוא שומר בא אליך, כל תורה שהוא לומד בא אליך, ילדים שלו בא אליך, נכדים שלו בא אליך, 5 דולר, 6 דולר, 6 דולר, 100 מיליארד מצוות. אבל כמעט ואף אחד לא תורם לזה. אני יכול לספור על שני ידיים כמה אנשים תמכו ב-USB עד היום. למה? כי לא לכל אחד יש זכות. מה? סרטן משתולל בשמיים, מי זה התמה הזה שירוויח 100 מיליארד מצוות ביום? מה פתאום, אני מתנגד. ואז מתחילים לפשפש במעשיך, ורואים שלא מגיע לך לחיות. קל וחומר לא להרוויח כזה רווח, ולא נותנים משמיים. יבואו לבן אדם, יגיד לו מסיבת חנוכה לרווקים ורווקות, 10,000 דולר בניו יורק, לתרום לבית כנסת אוכל סיני, בשנייה הוא רושם, צ'ק, בלי היסוס, העונג. My pleasure, טק, תבוא תגיד לו, תן 500 דולר לזה, נחזיר יהודים בתשובה. Listen, I'll get back to you. מה קרה? אוכל סיני שיוכלו כל החילונים, הרווקים והרווקות, בלי לברך, שיבואו למקום אחד ואחרי זה יעשו ביחד עבירות, השטן תומך, מיד פותח לו את הלב. My pleasure, my honor, רושם 10,000 דולר. למה? רק עבירות יצא מזה. אבל דבר כזה, השטן מקשה את ליבו פי מיליון. שום מחיר, אתה לא מצליח להוציא ממנו כסף. למה? בגלל שדברים כאלה צריך להיות באמת זכאי. לא הרבה זכו לזה. אני ראיתי גם בעיניים את אלה שתרמו מי הם.
שמתי לב שזה אנשים באמת באמת עם לב אדיר, רק אלה השם נתן להם את הזכות. יש כאלה אנשים שתורמים לדברים אחרים, אבל זה דרשות שלא רק שלא מחזירות לתשובה, גורמות לציבור להיות יותר רשעים. למשל, שמישהו נותן לך דרשה שהדרשן שם אומר, השם אוהב אתכם, אם הייתם יודעים כמה שהשם אוהב אתכם, איך שאתה אוהב אותך, איך שאתה הומו, מחלל שבת וגנב בביזנס, השם מת עליך. זה רמאות, זה שקרים הכל. ברמב״ם כתוב הפוך, שהשם מתאהב אותך ולא סובל אותך ואתה משוקץ ומתואב. אותו דרשן ייתן את הדין, שהוא מרמה את החילונים ואומר להם כל מיני הבטחות שווא, והם מרגישים מה זה טוב, וואו, השם אוהב אותי ככה, הומו, מחלל שבת, גנב, רמאי, שקרן, לשון הרע, מלא בעברו, איזה השם נפלא אתה, וואלה, אני באמת אוהב אותך. אם אתה אוהב אותי איך שאני, אז איך אני לא אוהב אותך? בסוף הוא יגיע לבית דין של מעלה, שיראה כמה, מה הוא מחכה לו, הוא יגיד, רגע, אבל הדרשן הוא אמר לי כך וכך, הדרשן עוד מעט בא להצטרף אליך. איפה שאתה תהיה, הוא יבוא להיות איתך, מה אתה חושב? הדרשן יכול לסלף את התורה שלי? מי הוא הדרשן האמיץ הזה שמרמה את האנשים המחללי שבת ואומר להם השם אוהב אתכם? בזמן שבהלכות ברמב״ם, הלכות תשובה, כתוב מפורש שאמש היה משוקץ, מרוחק, סנוי ותועבה. סנוי! ברמב״ם מפורש, השם שונא אותך, השם שונא אותך, זה רמב״ם, לא אני. אני כלום, מי אני בכלל? מתואב, תועבה. אתה יודע מה זה תועבה? חתיכת גוש צועה, זה תועבה. זה מה שאתה בעיני השם. אתה מורד בו כל רגע, אתה רוצה שהוא יאהב אותך. והיום, שחזר בתשובה, הוא אהוב ורצוי וקרוב וידיד. תראה איך התהפך, מקצה לקצה. אבל לפני שחזר בתשובה, להגיד לו השם אוהב אותך, זה הונאת המאה. זה כמעט אותו דבר כמו להגיד שיש כזה דבר עם פלסטיני שמעולם לא היה. גם זאת הונאת המאה. זאת הונאת המאה. אין הונאה יותר גדולה בעולם מהעם הפלסטיני המומצא הזה, שאין לו אפילו היסטוריה אחת קטנה, כלום. חבורה של ערבים מכל מיני מדינות פתאום החליטו להיקרא העם הפלסטיני ולטעון שזה שלהם פה. וכל העולם שתף פעולה עם השקר הזה, ואנחנו משתגעים, איך זה יכול להיות שהגויים כאלה אנטישמיים וכאלה עברים? מה, הם לא רואים שזה הונאה, כל הפלסטינאים האלה? התשובה היא, זה לא תלוי בגויים בכלל, זה השם עושה לנו את זה. זה פסוק בפרשת בחוקותיי, הגוי אשר בקרבך יעלה מעלה מעלה ואתה תרד מטה מטה. אתה לא שומע בקולי, ישלח לך 5,000 אחמדים לשחוט אותך. תשמע בקולי, אחמד אחד לא יצייץ. לא יצייץ, תלך ברחוב, ישתחווה לך, ינשק לך את היד, כבוד הרב. בואי נע, אתה יהוד, נשק לך את היד. היה פה לפני 40-50 שנה, היה ככה. היה ככה בדיוק, אני זוכר הייתי הולך באפולה, רואה את הערבים מהכפיות. לא היה בחיים כזה דבר שהערבי יפגע ביהודי פה. זה רק ערבים מחוץ לארץ היו עושים פיגועים, פה בארץ. זה לא היה כזה דבר. אני לא זוכר, לא אשכח שהייתי ילד, התחלתי לפקוט, ראיתי איזה ערבים כפייה. צחקו עליי הבני דודים שלי באפולה. מה אתה בוכה? אומר להם, איזה ערבי אחד היה הולך אחרי מגביה, אז אמרו, אז מה? הם לא עושים שום דבר. לא כמו היום, היום היה לי סיבה לפקוט. אבל זה הייתה מציל, למה? כי אז אנשים היו מסורתיים, הרבה דתיים היו אז לפני 40-50 שנה, לא כמו היום. חצי עם שונא השם, מצעדי תועבה בכל מקום, מלחמה ביהדות ובישיבות, זה לא היה אז. גם החילונים היו צמים בכיפור, היו לא אוכלים חמץ בפסח, היה מסורת. טוב, זה הסינון הסופי רבותיי. בואו נראה מי יעלה בהר השם ונקווה מאוד שכולנו נהיה שם, ושזה זה צריכים להזיע, אין מה לעשות. עוד 3 שבועות יום הדין. זה הזמן עכשיו להתחזק, להרבות בתורה, בתפילות, בסליחות, בכל מה שצריך, ובעזרת השם נזכה להיגאל במהרה בימינו. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, יש פה מי שברך לכל התורמים הנכבדים לשיעור התורה השבועיים. יש פה רשימה ארוכה מאוד. בעזרת השם, כל מי שמופיע פה ברשימה הזאת, כל מי שצריך רפואה שלמה, כל מי שצריך עילוי נשמה,
זכות התורה במקום הזה יעמוד באדם ויהיה להם בעזרת השם ישועות גדולות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הוא יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן. אמן.